ברוכים הבאים להצגה הכי טובה בעיר, הכי טובה במדינה. דרבי, משחק מספר 3, במצב של 1-1, 40 דקות לפחות, על תואר, על צלחת, על אליפות המדינה, האדומים מול הצהובים. יצאנו לדרך. עם כדור אדום. הוא מסתבר שאפשר לפתוח משחק בלי אבוקות. כן, חדשות טובות בגזרה הזאת, ולו לא אבוקה אחת נדלקה בקהל, וטוב שכך, ויפה שעה אחת מאוחר מדי, לצורך העניין. אבל זה מה יש, ועכשיו, כדורסל, יצאנו לדרך, כדור ראשון, אדום אצל ברטימור, גינת בא לעזור לו. סוף שעון, לא בטוח שברטימור מעודכן, עכשיו הוא מעודכן, יש לו 3 שניות לכל ההתקפה הראשונה במשחק, ג'יי קובנבראון. ועם הנקודות הראשונות, והתמודדו. מכבי הציבה את בונזי קולסון על ברטימור, אבל טימור עבר אותו כאילו הוא לא שם. וייד בולדווין, נמצא בחושר נהדר כבר חודשים ארוכים. עכשיו הכדור נע יפה, מפויטרס לקולסון, אבל הזריקה שלו קצרה. אם לא טועה, לא טועה, הפועל תל אביב הייתה באזורית, ומכבי נראתה די מבולבלת מזה, ובצד השני, תומר גינת כבר במעבר. הפועל ככה רצה מהר את הפוזיישן הזה, לא מחכה שההגנה תסתדר, זה שווה לה בשתי נקודות. ג'יי כהן, על ג'יי קובנבראון, לא מצליח לדייק את הכדור הזה עם הלוח, והריבאונד שלו נועק. בראון מול בראון, אחד המצ'אפים הכי כיפים שהיו לנו בשנים האחרונות, והוא ברטימור. תומר גינת, מרים את השלשה קצרה. רבי תל אביב מחפש את נקודות ראשונות, אנחנו דקה ורבע בתוך ההתמודדות, והוא וייד בולדווין. והנה דיברנו על אבוקות, התחילו להידלק ביציע האדום. לא אחת ולא שתיים. כמה, אני מקווה שזה לא מפריע למשחק, כי בינתיים זה לא. איי, איי, איי. לצערנו, מה שנקרא, העסק הזה קורה גם הערב. הנה חצי מרחק של לורנזו בראון, הכדור הזה יוצא החוטה, וג'יי כהן לא מצליח להשתלט על הכדור החוזר, ג'יי כהן בראון דווקא כן. מונואקו, שניים סוגרים עליו, אבל הוא מצליח להשתלט, לעשות את ההטייה, ולסחוט את העבירה, שתי זריקות. והפועל תל אביב אחרי התקפה ראשונה שהייתה מאולתרת, ושנייה שהייתה מעבר, הולכת למה שהיא פתחה איתו גם את המשחקים הקודמים. וזה אונואקו על פויטרס מתחת לסל, וכמו במשחק השני, אונואקו מגלה את הכוח שלו שם, ופויטרס לא יודע, מתקשה להתמודד. עבירה הראשונה לפויטרס, הוא במשחק הקודם עשה 4 עבירות ב-19 דקות. פועל תל אביב, שלא זכתה באליפות מאז 1969, מנסה לנצח את יריבתה העירונית לראשונה אי פעם. מאז שהסבתא של אונואקו הייתה צעירה והוציאה את הזריקה הזאת. אי פעם בסדרת פלייאוף כמובן. מבחינת תל אביב, היא מחפשת את ניצחונה ה-250 אי פעם בפלייאוף הישראלי. אונואקו עם השנייה שלו, קצרה, ריבאונד של גינת. דרך פויטרס, כדור אדום. כי למי שעל הצעירים שבינינו ב-69 לא היה פלאו, הייתה ליגה עם 2 סיבובים, ואגב, הדרבים היו באיצטדיון בלומפילד. זהו. עד כדי כך זה עתיק הסיפור הזה. אני מדבר לא היה פלאו, אני מדבר לא היה גג באולמות. כן. ג'ורדן מקריי, אין לו, אונואקו ריבאונד, אין לו. פויטרס סוגר שם יפה ומלקט. יוצא קדימה לורנזו בראון. עבירה, מכבי תל אביב על 0 נקודות בכמעט 2 דקות. ובמכבי אנחנו רואים בינתיים התקפות ראשונות שמוביל לורנזו בראון. אני מניח שזה חלק מהרצון של עודד לראות את בראון נכנס למשחק. עד עכשיו הוא את בולדווין כמעט לא נוגע בכדור. בראון קרוב לטבעת, מוציא ביד אחת זריקה לא מספיק טובה, ותומר גינת על הכדור החודר. ג'קובן בראון רואה מולו רק צהובים, כל האדומים עכשיו מצטרפים. משאיר את בולדווין על הגב ומגיע ללאה. פתיחה נהדרת של הפועל תל אביב. שום חיבוי מאחורה במכבי תל אביב. אלכס פויטרס כל כך עסוק עם אונואקו, שג'קובן בראון מוצא את עצמו חופשי לגמרי. 4 נקודות לג'קובן בראון. כל הנקודות של הפועל תל אביב מגיעות מתוך הצבע ומקו העונשין. זהו בולדווין.
סוף סוף נקודות ראשונות. גם מכבי תל אביב עולה על הלוח אחרי שתי דקות וחצי הקרות. שעה טובה. הנעת כדור טובה ושתיים ארוך טוב. פאטימו הולך אל הקו. הכדור היה בדרכו למעלה ולכן אין נקודות כאן. אבל יש את הזריקות עונשין לברטימור. זמן עבורכם, לבחור בפעם הראשונה שחקן מצטיין. נשים את המילה, את הפרטים אתם מכירים, בדרך לשוברים. מתנה. המשחק הזה הולך להיות טעים. כל הנשמישים למשחק במהירות הוולט. לחזור מטבול משפחתי ולא להשאיר משקרות על הרצפה. זה משפחתי זה. חדש, ניקול קר, לניקוי טיפוח הרכב. פטישון? לך אל הנטר. הנטר. הייתי הילד. על ההקפאה הזאת כולם ידברו מחר. ישראל היום, שיחת היום, גם בספורט. שתי נקודות היו לברטימור במשחק הראשון, 10 כבר בשני. פותח את המשחק הזה עם 2 מדויקות מן הקו. זו עבירה של אונואקו, לא, של טימור. וברטימור עם עבירה שנייה כבר. מסתכל בייאוש, אבל מבין שביצה גם ביצה. הפועל תל אביב עשתה שינוי בציוותים ההגנתיים. ג'קובן בראון קיבל את לורנזו בראון וטימור את עכשיו על בולדווין, שאני מניח ילך לצוד את העבירה השלישית. הנה, 6 שניות להתקפה של הצהובים. פויטרס, ככה עובדים יפה בצבע. הסיטיישן קטן, יד ארוכה, והוא מניח 2 קלות. 9-4 הפועל תל אביב. ג'ורדן מקרי לקח זריקה אחת, הכתיא אותה. בראון, הנה מקרי, פתח את שני הדרבים הראשונים בצורה פנומנלית. בסוף שעון עכשיו מחפש נקודות ויש לו יד רכה. כן, אבל הוא פרפר את לורנזו בראון ולורנזו ממש לא הפריע לו. כשפויטרס בא לעזור זה כבר היה מאוחר מדי. ג'י קוהן מחפש את לורנזו בראון, מוצא אותו מול מקרי, זה הולך לפויטרס, מאזור קו העונשין. שם לרגע על זריקה, אבל מבטר עליה בשביל בולדווין, הזריקה שלו קצרה, אף אחד לא מחפר על ג'ל קוהש! הניח את השתיים, סוחט את הפאול, הולך לבונוס, ורקב. לא בפעם הראשונה בסדרה הזאת, ג'י קוהן ככה עורב, מלקט ומניח. כן, יש פה תנועה לא טובה של ג'קובן בראון. האמת שבראון רואה את פויטרס מתחת לסל והולך לסגור אותו, רק שהכדור נופל לצד של ג'י קוהן. ניקולה בויצ'יץ' מבסוט, רואה את הביג גאי שלו עם שתי נקודות בדרך אולי לעוד אחת. ג'י קוהן שלאי עונשין נהדר. מה זה נהדר? נהדר זה עם האחוז הכי גבוה במכבי תל אביב בליגת ווינרסל, עם כמעט 89% מדייק מן הקו. הרבה מגע פה, הרבה מגע. מקרי חיפש את השריקה הזאת והשופטים נותנים לו אותה. עבירה של בולדווין. כן, בולדווין תפקידו למנוע ממקרי את קבלת הכדור. ספי שמש החליט שהוא עשה את זה עם יותר מדי ידיים. ראשונה לבולדווין. 17 במשחק הראשון, 17 במשחק השני, הוא מבחינת צבירת נקודות עושה את שלו, שתי נקודות יש לו כבר במשחק הזה. גינת, זה סוף שעון, מקרי צריך לבד. הוא יודע, הוא רואה בסל השני שיש לו עוד 2 שניות. מרים זריקה קשה, אחרי הזמן. לא, עשה עוד צעדו. איבוד כדור ראשון במשחק הזה. הפועל נכנסה לאט מאוד להתקפה הזאת, ומקרי לקחת את לורנזו בראון ולקחת את וייד בולדווין, זה לא בדיוק אותו דבר. קצת נבלמה הפתיחה הנהדרת של הפועל תל אביב. מכבי יכולה להוריד את ההפרש לחד ספרתי עם לורנזו בראון ובונזי קולסון. וייד בולדווין ל3, זה מדויק. וייד בולדווין 1, וזה רק נקודה להפועל. קאטה שהיה יכול להרשות לעצמו להסחיל את המשחק שבולדווין לא נוגע בכדור, כי הוא יודע שבביטחון של בולדווין זה לא פוגע. צ'יננו נוואקו הולך לקו העונשין, העבירה היא של פויטרס. שמע, קשה מאוד לשמוע פה גם שריקות. הכל מתחיל מהשמירה של לורנזו בראון. אתה רואה איך ג'קובן בראון עובר אותו ממש בקלות. בואו נסתכל על הפאול עצמו. לא, אנחנו רואים פה את השלשה של בולדווין.
מכבי כמובן טוענת שפויטרס לא נגע בו, אבל פויטרס יורד, ואתה יודע מה, מבחינת מה שפויטרס נתן עד עכשיו, אני לא בטוח שמבחינת מכבי תל אביב, רומן סורקין זה לא אופציה יותר טובה. פויטרס גם הוא כמו ברטימור עם שתי עבירות. ואונואקו הולך לקו בפעם השלישית והרביעית מפתיחת המשחק. וגר מנפורד אצל דני פרנקו על הפרקט, משחק אדיר היה לו לפני יומיים בדרייבים, 26 נקודות ב-19 דקות עם 6 שלשות מ-8 ניסיונות. הפועל תל אביב במרכב יותר נמוך עכשיו, מקרי עובר ל-4. לא סליחה, גינת אותה למגרש, טעות שלי, החליף את ברטימור עם העבירות שלו. וואו. וואה. מכירים את הפעולות האלה של תומר גינת? זה 4 הפרש, הפועל תל אביב. ג'יי כהן. שיר את הקטנה הזאת לבולדווין, לבראון. עכשיו כהן לסורקין, שניים עליו. הפנוי זה גולסון, עבירה אין, עקיפה יש, מתפרצת אדומה גם, ועיבוד כדור גם, זה בלגן. ג'קובן עם מסירה הרבה יותר מדי, אתה יודע, שחצנית לשלב כזה של המשחק. עומר אסטרון ככה בשוליים מדבר עם גולסון, מסביר לו שלא הייתה עבירה, גולסון אומר לו צד שני נתת על משהו יותר עדין. נפרדו כידידים בינתיים. שומעים ככה ברקע, בחלש, מדי פעם, בצפי שמש. דבר קצת עם המאמנים. רוצה להרגיע פה את האווירה, זו עבירה של מאחור. שלח יד, חזקה מדי, ארוכה מדי, מיותרת מדי מבחינתו. שחקן מצטיין. זה הזמן שלכם לבחור. לפי הפרטים הללו, עד לשוברים, עד מעט. נאוטיקה ניו קולקשן, עכשיו בחנויות ובאתר. נאוטיקה, inspired by the sea. מנורה פייננס, מגוון מסלולי השקעה מתקדמים בהובלת המומחים של מנורה מבטחים. לובינסקי דיגיטל חוזר, בואו ליהנות בהטבות חסרות תקדים, רק עד 16 ביוני. קשה להבין את העבירה הזאת של מנפורד לאור העובדה של הפועל היו 4 עבירות, אולי הוא ידע שבולדווין יחטיא את הראשונה. אתה אומר עד כדי כך הוא יודע קדימה? בולדווין שחקן של 73%, אתה יודע, פה ושם יחטיא איזו זריקה, יכול להיות שתרם אותה עכשיו. הוא רוצה לתקן בזריקה השנייה שלו, לא מצליח, אבל הריבאונד צהוב, סורקין ידיים טובות. לורנצו בראון מול תומר גינת, קרוס אובר, מגיע לטבעת, מחליף ידיים, איזה קלאס, קלאס. לא ראינו במשחק השני הרבה כניסות כאלה של לורנזו בראון, בטוחות בעצמן, מגיע לנקודה שלו, ככה הוא צריך להגיע עד הטבעת. שתיים הפרש אדום, כדור לורנזו בראון, ג'ייקוב בראון, משימה עם אונואקו, מסתובב. עכשיו הכדור הולך אליו על סורקי. שניים שלושה במפים, גינת עם המבט הפנוי. ועם השלשה הנקייה, תומר גינת. כל כך הרבה תשומת לב לוקח צ'יננו אונואקו, ומכבי תל אביב צריכה להחליט. אם היא לא מביאה עזרה, אז כל אחד נשאר עם השחקן שלו. לא משאירים את תומר גינת ככה חופשי. 7 נקודות לגינת, הקלה הבולט בשתי הקבוצות. אנחנו פחות מ-4 דקות לסיום הרבע הראשון. סל קלאסי ואופייני של לורנזו בראון, שמתחיל להתחמם עכשיו. 3 הפרש. מנפורד יש לו זמן לכוון, ובחוץ הוא נואקו שם עם 4 צהובים, ואחד לוקח אותה כדור, זה בולדווין. עכשיו הוא 1-4, מגיע עד הדבת, מחפיא את הלאה ברשלנות, לא מקבל את השריקה. הנה מקרי, לאו נואקו, איפה שהוא רוצה לקבל את הכדור, אבל לא יודע לסיים, הוא נראה קצת עייף, תראה איך הוא יורד להגנה באיטיות. בצד השני יורו סטפ של לורנזו בראון, 6 נקודות רצופות של לורנזו, רק נקודה הבדל. כן, עידן זלמרסון קם להחליף את אונואקו, כי הנה, אונואקו פשוט לא במשחק. הופה, תראו את הסבסוב הזה של מרטין, לורנזו בראון. עבירה? עבירה. אבי תל אביב יכולה להיות ביתרון ראשון מבחינתה בסוף הפוזיישן הבא. מתחילת המשחק, עודד קטש עובד על זה שלורנזו בראון ייכנס למשחק. בפועל מה שהכניס אותו זה היה הכניסה קודם, מה שאנחנו לא רואים עכשיו,
הכניסה ביד שמאל של על תומר גינן, וכשבראון צובר ביטחון, אנחנו יודעים איך זה נראה. לקח לו 3-4 דקות ככה להיכנס לעניינים, אבל לורנזו בראון מעמיס עכשיו את מכבי תל אביב על הגב עם 6 רצופות, אולי אף יותר, 7 כבר יש לו. דיבר טולומיאו על הפרקט, גם רפי מנקו, מרטין נכנס, כבר ראינו גם סורקין, זאת אומרת 4 שחקני ספסל כבר אצל קטש על הפרקט. מאון לאון, שוויון 17. יתרון ראשון בדרבי הזה לצהובים עם 8 נקודות רצופות של לורנזו בראון. ג'קובן רוצה אליו חזק סורקין, אבל זה משאיר את פינת פנוי לפלוטר לא מדויק. גלמנסון נדחף על ידי מנקו, כך על פי עמית בלה. מנקו בלסקה מסביר לאסטרון שלא היה כלום. אתה מכיר את זה? כן. וללכת לשופט השני. כן. דני פרנקו רוצה לקבל יותר מהשניים הללו. עדיין רק 2 הוא מקבל מג'ורדן מקרי. עידן זלמנסון. רציתי לומר שאם זה יעילות הסכינן, אז זלמנסון היה סופר יעיל בשני המשחקים הראשונים. בעיקר בשני היה מצוין, השלים שליטה של הפועל בצבע. 1-2. הורד נכנס, גינת יורד לספסל אצל פרנקו, שוויון 18, סקור גבוה קיבלנו במשחק הראשון, קיבלנו במשחק השני, אנחנו מקבלים גם ברבע הראשון הזה. והורד נכנס ומקבל את לורנזו בראון. סורקין. דיברטולומיאו, הקפטן. עבירה של זיידיר מנקו. גם ג'ון דיברטולומיאו ירצה איזשהו משחק מתקן. כן. לשתי ההופעות החלשות שלו. משחקים 1-2. יכולת מאוד עלה של ג'ון די, בעיקר בצד ההתקפי. 1-11-3. זה אחוזי, אתה יודע, ג'ון די ברטולומיאו היה לאורך רוב העונה האירופית על מעל 40%, אחר כך התחיל לרדת בפלייאוף וירד מאוד בסדרה הזו. אנחנו מכירים את ג'ון די וזה לא פוגע בשום דבר במאמץ שלו בחלקים האחרים של המשחק, אבל מכבי, בטח כשדארין איליארד איננו, צריכה אותו גם בכושר קליעה. מקו העונשין יודע, את המלאכה גם יודע, כמו שכבר ציינו לא אחת. יותר טוב שהוא משחק באווירה אירופית מן הקו, העונה 83% ורק 1-2 עכשיו, אבל אם הוא יחטיא זריקות שניות, זה יהיה ריבאונד צהוב, הוא יחיה עם זה בשלום. אז מרטין עם העבירה שאותה הוא סוחט, וגם הוא מקבל שתי זריקות, שתי הקבוצות אובר בלימיט מזמן. ובינתיים, אולי הסטטיסטיקה הכי חשובה של הסדרה הזאת, ריבאונד ההתקפה, היא כרגע בשוויון, שכל קבוצה גם הצליחה לנצל את ריבאונד ההתקפה שלה, וזה מחפה על אחוזים לא מי יודע כמה. עברו הרבה לקו העונשין שתי הקבוצות ברבע הזה, 8 הפועל תל אביב ומכבי תל אביב, עכשיו לזריקות 9 ו-10. זה 20 ו-1, 18, מכבי תל אביב. ג'קובן בראון, מנפורד, הורד, זלמנסון ומקרי. דור חמישייה של פרנקו. שתי דקות ורבע לסיום הרבע הראשון, הנה מקרי. שוב זה סוף שעון. 4 לזרוק, ג'ורדן מקרי עם טורים. עכשיו אין לו ברירה, הוא לוקח לבד את כל הצהובים. ומרוויח שתי זריקות עונשין, 7/10 לסיום ההתקפה. מכבי תל אביב הייתה בהגנה שלה שהיא נדמה לי 25, היא הגנה אזורית שמתחלפת לאישית רק בשניות האחרונות של ההתקפה, אבל בסוף מכל הסוויץ'ים האלה מי שיוצא על מקרי זה ג'רל מרטין, שהוא אולי מכל החמישייה של מכבי הכי בנוי, הכי פחות בנוי לשמור עליו. ג'ורדן מקרי של רבעים ראשונים, לא כל כך ברבע הזה, בטח אם הוא גם מחכים מקו העונשין. בינתיים הפועל תל אביב משאירה 50% מהזריקות שלה על הקו.
השנייה מדויק. פופקורן, אבל זה נורא. 2 מפרש. זו התוצאה. 2-0-2. זה מה שמראה השעון. סורקין. קפטן של מכבי, ליבר טולומאו. סורקין מחפש פנימה ומוצא את מרטין, אבל מקרי שולח שם היד טובה, והכדור הולך לו לאיבוד. בראון לשלוש, ג'ייקוב בן בראון עם הלוח. אוקיי. חזר לו היתרון לאדומים. אתה יודע, לוקחים כל מה ש... לוקחים כל מה ש... אבל בהתקפה של מכבי, אני לא בטוח שהרעיון הכי טוב זה פוסט-אפ של ג'רל מרטין. זה רעיון הרבה יותר טוב, למרות שלא נכנס. סוגבין לא ידע אם הוא מטביע, מניח, עם קרש, בלי קרש, יצא לו לא ולא ולא. ושוב מקרה. מבקש פידוט. קבל את סורקין, אבל מישהו פנוי, זה זלמנסון, מחצי מרחק, מעדיף מסירה או חדירה. עכשיו הוא מוסר, הורד, ג'ייקובן, חייב לזרוק. 3 שניות לסוף ה-24 זה בחוץ, הריבאונד של לורנזו בראון, יש לו את סורקין בצבע, משאיר מאחורי הגב למנקו לקצ'ן שוט, זה אין אנד אאוט, הריבאונד של דיבר טולומאו. מרטין חופשי, מרטין קצר, סורקין! לא מצליח לעשות את האנדואן, אבל יש לו 2 מן הקו. מה, מכבי ניצלת על ידי ריבאונד ההתקפה, אבל ג'רל מרטין בינתיים לא מצדיק את ההחלטה של עודד קטש לדבוק בו. אתה ראית בזריקת 3 הזאת חוסר ביטחון מוחלט. גם ג'ייקובן בראון עם 2 עבירות, ברטימור עם 2 עבירות מוקדמות, אז שני הגארדים שפתחו אצל פרנקו בבעיה. אדם אריאל מחליף את פרנקו והפועל. אדם אריאל נכנס ל-48 שניות אחרונות של רבע. פרנקו רואה 48 שניות, הוא אומר, יש לי כנראה שני פוזיישנים התקפיים, אני רוצה את ג'קובן על המגרש. זה אומר שבאמצע יהיה ג'קובן בפוזיישן הגנתי של מכבי, או התקפי של מכבי, נראה אם אתן איך לצוד את השלישית שלו. כן. 2-2-2-2. מי אמר צמוד ולא קיבל? עוד אחת לסורקין, מדויקת. כן, יהיה פה 2-for-1, אלא אם כן ימשוך פה, ישחט את כל השעון, ג'ייקובן. אדם אריאל, עם עדת הקליעה, עם החדירה. הרוויח את זה בוא תמשים, וזאת פואנטה נהדרת מבחינת הפועל תל אביב. קודם כל, בגלל היכולת של אדם אריאל, אתה חייב לצאת אליו, זה מה שסורקין עושה, ואז אריאל הולך לסל. והדבר הזה שבו במכבי תל אביב קופצים ככה על כל שריקה של השופטים, אני לא בטוח שהוא מייצר לחץ על השופטים, אני די בטוח שהוא מייצר לחץ במכבי תל אביב. אז ג'ייקובן בראון, כצפוי, יורד לספסל, לסיים את הרבע בצפייה משם. אדם אריאל, ביום מן, כתיקונו, 83% מן הקו, אבל היום זה לא יום כתיקונו. היום זה משחק אחד על צלחת, על תואר. על אליפות המדינה. שם אותנו על שוויון, אדם אריאל. אריאל. ותהיה עוד התקפה אחת לכאן והתקפה אחת לשם, עד שהרבע הזה יסתיים לו. בני זה זה שנכנס במקומו של ג'ייקובן בראון, הוא מצוות על דיבר טולומאו, מי שמקבל את לורנזו בראון זה ג'יילן הורד. 8 שניות וחצי, הבדל בין השעונים. בראון מוריד שעון, המהלך התחיל עוד 2-3 שניות. הולך הפוך מהחסימה, מרים את השלשה! לורנזו בראון! 3 נקודות! שלשה ענקית שלו, וג'ורדן מקרי יש 4 שניות להחזיר. מרים את השלשה בחוץ. והרבע הראשון מסתיים לו. רבע ראשון צמוד עם פואנטה צהובה בסוף. פואנטה של לורנזו בראון שעם 11 נקודות ברבע הראשון מודיע, הגעתי. אולם מלא גמר 3 המטורף יובל והראל, אתם בחרתם במשחק להשתתף בתחרות של הרבה תחרות הסקילס. בואו נראה כמה הלחץ צחיע. אתה מוכן יובל? יורו 2024 בלרוס נגד ישראל וישראל נגד אנדורה בימי שישי ושני,
זה בדרך אליכם. רבע ראשון שהוא מבחינת מכבי תל אביב בעיקר הרבע של לורנזו בראון שהכניס את עצמו למשחק עם כניסה לסל וסיים את הרבע עם השלשה הזאת. ואם אנחנו מסתכלים על הנתונים ללורנזו בראון לאורך כל העונה, קשה עם מכבי תל אביב, תסתכלו על הנתונים מכל משחקי הדרבי, כולל עונה סדירה, מאוד נמוכים בנקודות, מאוד נמוכים בשלשות, כבר יש לו 11 נקודות ברבע הראשון. רבע מספר 2 יוצא לדרך, אנחנו עם דיווח כפול, נתחיל עם הספסל האדום, נתחיל איתך נועה. אז מה שהולך כאן מעל הספסל האדום, גיל, זה בלגן אחד גדול, כללות אימים, ממש כל שחקן מקבל כאן אישית כללות נוראיות. פרנקו מנסה ככה להעביר את ההפסקה בין 40 ואומר, אנחנו בקצב של 100 נקודות, אנחנו חייבים להתחיל משמור, מדבר פרנקו וניסה לתרגיל מהירה יותר, תקשורת בהתקפה ולרוץ כשאפשר. עודד קטש דיבר בעיקר על הגנה, ביקש עבודה הרבה יותר טובה של כל השחקנים בבוקס אאוט על הכדורים החוזרים, ובכלל מבקש יותר ריכוז ויותר תקשורת, במיוחד במהלכי הפיק אנד רול של הפועל תל אביב, להיות יותר מתואמים. תודה נועה, תודה עומרי. בינתיים החטאה של קולסון בצד אחד, החטאה של ג'ייקובן בראון בצד השני, השניים הללו עכשיו ראש בראש, קולסון גובר עליו. כן, פרנקו הביא את בקורד של כל אחד מהשחקנים שלו, גם בראון גם טיבור, שתי עבירות. בונזי קולסון קורא את זה מצוין וכבר הולך לפוסטה במהלך הראשון. סיס נהדר עכשיו, דיש קטן של לורנזו בראון להורד, משאיר את ההפרש על 3 דקה בתוך הרבע השני. ברטימור חזר על שתי עבירותיו, גם ג'ייקובן בראון עם שתי עבירות. מרטין יודע את זה, לוקח אותו לפוסט, ולא עושה נקודות, ונואקו השתלט על הריבה. אדם אריאל יודע בולדווין של האיש הזה צריך להיצמד לגופייה כשהוא ככה ממרחק עם פנים לסל. ג'ייקובן בראון לא שם לב לקולסון שעורף מאחור ומקפיק לו את הגד. בולדווין, קרוס אופר, בולדווין, חיפש את הפאול, לא מוצא, וזו עבירה של סורקי. קודם כל, בולדווין הלך לחפש, כמו שאתה אומר, הלך לחפש פאול, ובדרך כלל שאתה הולך לחפש פאול בכוח, השופטים קוראים את זה מראש ולא ייתנו לך אותו, ורומן פה עם עבירה, מה לעשות? כן, שם רחב על אחד השחקנים באדום. רחב על רחב, זה אונואקו. עשרים ושמונה, 25, מכבי. מה עושה הפועל? הולכים להורד. ג'ייק כהן חזר, הוא מצוות על הורד. ונואקו לאדם אריאל. בכל זאת מרים זריקה לא פשוטה ולא טובה. לא, הקפה של הפועל לא מתפקדת, וגם מנפורט וגם מקרה על הספסל. עד השני, קולסון סוחט עבירה מאריאל. צודק קולסון, הפועל תל אביב גם בהרכב נמוך עם 3 גארדים וגם עם עבירות, זמן לקצת בוליבול לשחקן בגודל שלו שמקבל שחקן יותר קטן, ללכת ולדחוף אותו עם הגב לכיוון הסל. אחד מהנתונים הבולטים עד עכשיו בדף הסטטיסטיקה הוא 18 עבירות משותפות לשתי הקבוצות ב-12 דקות, זה המון. בולדווין, איך הוא מחטיא ליאפ הזה, גם הוא לא מבין. היה מרחק רבע אינץ' מליאפ, זה לא קורה. בראון, הנה הורד, פתאום בתוך הצבע, ועל ידיים טובות שם של כהן או של סורקין, בכל מקרה כדור צהוב, ופה קולסון, דאבל דריבל. גם זה קורה. אבל ההגנה של מכבי טובה בדקות האחרונות, והפועל תל אביב לא כך מוצא את עצמה, ופרנקו מגיב עם תומר גינת, כנראה במקום הורד. אני חושב שהוא צריך אחד משני הקריאטורים שלו על המגרש, או את מקרי או את מנפורד. כרגע ג'קובן בראון גם עייף, גם עם עבירות. השחקנים האחרים הם לא שחקנים שכל כך יוצרים לעצמם. מכבי תל אביב קצת מחמיצה פה הזדמנות לרוץ בסיטואציה הזאת. אם דיברנו על עבירות, 23 זריקות עונשין יזרקו ברבע הראשון. זה חתיכת נתון, תודה לאורי סביר על העניין הזה. בינתיים, אונואקו, בפוסט. לוקח את הזמן, לוקח את סורקין פנימה, מוציא החוצה לגינת, הכדור קצת בורח לו, חוזר לבראון. אדם אריאל עם המבט שהוא אוהב, אבל בלי הנקודות, על הריבאונד זה ג'ייק כהן, והנה קולסון מסמן באלכסון שהוא פנוי, בולדווין לא רואה אותו, עכשיו כן, עכשיו הוא מרים את השלשה. לא מצליח לעשות נקודות, ובצד השני תומר גינת שולח את ברטימור.
עבירה. בוא נדבר על שלשות. שתי שלשות לזכות כל קבוצה. אין הרבה על מה לדבר. בדיוק. ארבע מארבע. הדבר היחיד שאתה יכול להגיד שאתמול ראינו בגמר ה-NBA אחוזים הרבה יותר גרועים מזה, אז... שלשה אחת הייתה לדנבר כל המחצית הראשונה והיא הובילה בסופה. כן. ג'ון דיברטולומיאו מחליף את לורנזו בראון שכמובן חייב לנוח. במשחקים הקודמים הדקות של בולדווין או בראון לבד היו דקות לא טובות מבחינת מכבי תל אביב. כמעט שתי דקות של כדורסל, ללא נקודות לשני הצדדים. אולי עכשיו באדום גינת לאון וואקו, כדור נהדר. איזו חסימה של קולסון! דיברטולומיאו לבולדווין. יד אחת, רגל אחת, אפס נקודות. בצורת של שתי הקבוצות. כבר שלושה, ארבעה פוזיישנים רצופים. אדם אריאל מתעקש, וזאת כבר החטאה הרביעית שלו מחוץ לקשת. בשתי האחרונות היו זריקות שהוא קולע בדרך כלל. בולדווין רואה את דיברטולומיאו, כל הקהל יודע שזה לא הולך פנימה. ככה זה שהאיש הזה חופשי. ההתקפות של הפועל תל אביב לא טובות, ובפעם הראשונה מכבי מנצלת את זה כדי לרוץ לצד שני. שש הפרש מכבי תל אביב, כזה עוד לא היה לה. ג'ייקובן בראון שם את השתיים והולך לקו בג'ייקובן בראוניות. תשע נקודות ג'ייקובן בראון, ארבעה אסיסטים גם. עוד פעם, אין הרבה חיפוי מתחת לסל של מכבי תל אביב. סורקין נמצא רחוק מהסל, מאחוריו לא הרבה, ופה בולדווין עם יופי של החלטה מושך אליו את ההתקפה ונותן את זה לג'ונטי לשלושה. בסגמן שלנו, בדרבי הנהדר הזה, ארבע הפרש למכבי תל אביב, שנשוב בפסק הזמן. ג'ייקובן בראון נלך לעוד זריקה בנקה. הזדמנות אחת, שישה, סליחה עם דוני, סליחה דוני. חברים, כל אחד הזדמנות אחת, אל עשות לקלוע מקו החצי, ולזכות בחופשה זוגית בארץ, מתנת וואלה טורס. אני יודעת שהתאמנתם כל השבוע, בואו נראה אם זה היה שווה את זה. ראשון מוכן, קדימה, צא לדרך. קדימה, מחמל, זורם, אני מתי זוכה? לא! שני, חופשה זוגית בארץ, מתנת וואלה טורס. זה הזמן שלך, צא לדרך. מה ניתן, מה אם זה שלך? לא, לא, לא. שלישי. קלה, האם אתה קולע גם היום? לא, קצר מדי, רבי. תיכנסו לאתר ערוץ הספורט, פענו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר. מתנת? פארק עתידים עבורי הוא גשר של חדשנות. פארק עתידים, תל אביב. תודה ל-10,000 המשפחות בישראל שכבר הפכו את שרי לחלק מהמשפחה. יש! פעם ישראל עובר. לאלקטרה אינברטל. אינברטל! רוצים לטוס למשחק כדורגל של ריאל מדריד בספרד? חפשו ניבי אמן וריאל מדריד, ואולי תוכלו לזכות. הקבוצה הפסידה. תשמחו שאתם בכלל. עם כלל בייב תנצחו ותחסכו כסף על נהיגה טובה. גס, קולקציית הקיץ, עכשיו בחנויות. בשביל יותר מ-59,000 עובדי תעשייה, מבנה זה בית. מבנה, קבוצת הנדלן העסקי של ישראל. ג'ון דיברטולומיאו מקבל זריקה שפשוט אי אפשר להחטיא מבולדווין במחינת מכבי תל אביב. אלה חדשות טובות, מפני שג'ון דיברטולומיאו, כמו שאמרנו, היה נעדר. זה הנתונים שלו לכל סדרת הגמר, 6 נקודות ואחת מ-11 מ-3, אז הנה הוא מכפיל את זה עכשיו. אנחנו התחלנו על העדכון מהספסל האדום. בואו נשתמש בעבירות שלנו, אומר דני פרנקו, אנחנו עם אחת עד עכשיו, אל תאפשרו להם לרוץ, תקשורת בהתקפה. אתם לא נכנסים לתרגיל מהר, לא להגיע לסוף שעון, את זה מבקש המאמן. נעדכן גילי שהטופים של אוהדי הפועל תל אביב וציוד העידוד שלהם עדיין לא נכנסו לתחומי האולם. תודה נועה, בינתיים ג'ייקובן בראון מוריד את ההפרש לפוזיישן אחד, שלוש לצהובים, בראון רוצה להכפיל את זה, לא ככה, תומר גינת. יחד עם ברטימור משתלטים על הכדור החוזר. 5:50 להפסקה בדרבי הנהדר הזה עד עכשיו. ג'ייקובן בראון, שוויון. מכבי צריכה לאסוף אותו הרבה יותר מוקדם, זו זריקה קלאסית של ג'ייקובן, התנועה שמאל הזריקה הזאת. 13 נקודות ג'ייקובן בראון, מוביל את רשימת הקלעים של שתי הקבוצות. בצד השני יש 11 לאיש עם הכדור. יש לו גם 11 שניות על שעון ה-24, עכשיו נשארו ממנו רק 7, אז הוא מרים עוד שלשה, היא חזקה מדי, ושוב תומר גינת, הוא זה שמשתלט על הריבאונד, ודיברטולומיאו לא מגיע אליו בזמן.
אני לא יודע למה לורנזו בראון שנשמר על ידי שחקן עם שתי עבירות זורק עליו פעם ועוד פעם שלשה במקום לקחת אותו לסל ובצד השני זה קלאסי ג'קובן בראון תנועה שמאלה עולה זה מסדר לו את הרגליים לזריקה מכבי אילת צריכה לאסוף אותו הרבה יותר מוקדם שתי הקבוצות על שלוש שלשות בלבד באחוזים נמוכים אחת מתשעה ניסיונות השנייה מעשרה ניסיונות ועדיין הסקור הוא יחסית נאה לזמן הזה של המשחק. בשלושת הרבעים האחרונים לאיש עם הכדור היו ספרות כפולות כבר ברבע הראשון. ג'ורדן מקרי ברבע הראשון לא היה מי יודע מה נקודות. ופה נועקו מאבד. יוסי ג'ון. מגיע בזמן, מוכיח עליו דלפה על הכדור. עזרה נהדרת של ג'ון די. קרא את המהלך הזה, ידע גם שנועקו, גם אם הוא תופס אותו, הוא לא מהר עם סור, אז הוא עוזב את השחקן שלו. בסוף נשים גם את הכדור. שלושת הגרדים של עודד קאטה של הפרקט, גם ג'ון די, גם לורנזו בראון, גם רויד בולדווין, פויטרס וג'י כהן. פועל באזורים. משתמשייה. קצת התחלפה לה לאישית האזורית הזו, בינתיים בולדווין בסוף שעון, ארבע לזרוק, בולדווין מגיע אל מתחת לסל ואין לו נקודות. נועקו על הכדור החוזר עם ג'י כהן בראון. יודע בולדווין להצמד אליו כבר מאזור קו החצי. גינת, מרים את הראש, מגיש בנוח מול לורנזו בראון לעשות את זה, וזה בחוץ, ושוב, סגירה טובה של הריבאונד, ומכבי ממהרת, ג'ון די הולך אחד על אדומים, חכה לצהובים מקבל אותם, אחד מהם זה לורנזו בראון, הנה ג'ון די מהפינה, מדויק. ג'ון די! אחד הדברים שהתקפת מעבר עושה, זה שההגנה, גם אם ההתקפה נעצרת, ההגנה הם מצ'אפים. ומכבי ממשיכה בגל השני של המעבר במהלך הזה בין בראון לג'ון די. ברטימור סוחט עבירה מדיברטולומיאו שבא לבקש סליחה על עבירה לא הכי יפה בעולם. אבל יש התייעצות בין השופטים לגבי כוונת המשורר. והמשורר זה דיברטולומיאו. כן, לגבי פעולת המשורר יותר מאשר כוונתו. כמובן שלא תהיה פה זריקה, שלוש זריקות שמה שבר ניסה לסחוט. לא, ניסה אולי בלתי. בדיוק, השיחה היא בענייני בלתי. ונלך עם, נראה עם... הפרצוף של ספי שמש אומר שלא היה כלום. זאת אומרת שהייתה עבירה רגילה. וזאת השריקה. ולא ילכו לבדוק. זה הדיוק. זה טוב. עם עבירה אחת בלבד בשש דקות ברבע הזה. בואו נראה, אנחנו... זמנסון מקום אונו אפו. לא, הלך לכדור. קצת החליק שם וגרם לחוסר האסתטיות בפאולים, אפשר לקרוא לזה כך. לא היה צריך להיות בלתי בטוב שלא בתקום. יש פאולים אסתטיים? אסתטיים. מכבי עם ארבע עבירות קבוצתיות. אם כבר פאול כמו שאומר KS, שיהיה אסתטי. ביבר לקבל כדור באדום, מישהו צריך, בגינת. ארבע דקות להפסקה. ג'יי כהן על ג'יי כהן מרים לו את השלשה על הפרצוף הוא מדייק וואו ג'יי כהן בראון is in the house וג'יי כהן בראון אומר מה הייתי עוד יכול לעשות 16 נקודות עם 3 מ-4 מחוץ לקשת ג'יי כהן בראון שם אותנו שוב בשוויון לורנזו בראון כדור לפויטרס בתוך הצבע פויטרס יופי לורנזו! איזה קצב יש לדרבי הזה. רבותיי, רבותיי! כל פוזשן קובע פה אליפות. אליפות! לא פחות. בראון. ברטימור לשלשה! הנה מכבי. אין לו, ואין גם עבירה, יש מתפרצת צהובה. דיברטולומיאו רוצה עוד אחת! מה רואים השופטים? שריקה שם מתחת לסל על עבירה. חובת האדומים, ג'יי כהן מוצא את עצמו על הפרקט, בעבון חיפה. אתה יודע, יש הבדל בין השלשה שאנחנו נראה עכשיו של ג'יי כהן בראון על ג'יי כהן, שהיא בשניות האחרונות והוא חייב לזרוק. רגע, כן, הוציא את היד, את הרגל מהבעל. יש הבדל בין זה לבין השלשה שזרקה הפועל קודם של ברטימור, שהייתה מאוד מוקדמת, והיא עוזרת למכבי לרוץ בצד שני. גם להוציא ככה את הרגל אחורה זה מקצוע. בשטח הקטן הזה שיש בין קו האוט לקו השלוש וכמו שאומרים גם אצלכם בתוכנית ג'יי כהן בראון הוא מקצוען מנפורט חוזר 0 נקודות עד עכשיו 3 דקות להפסקה דיברטולומיאו יש לו כבר 7 נקודות מסתבך ומאבד תומר גינת חוטף מוקף בצהובים
זלמנסון חותך, הוא פנוי, אבל הכדור דווקא הולך למנפורד עם החדירה הזאת. זלמנסון נחסם לריבאונד טוב, לורנצו בראון מחכה לסורקי, מקבל רומן, עבירה עליו, כל הקהל כבר חיכה לוואקום מהדן, רוב הקהל נאמר זאת, זה לא קרה, כדור קטן של יש. העסק מתחיל מזה שמנפורד מנסה לעשות דבר מסובך, ואחרי הניסיון הזה של זלמנסון, מכבי רצה עם הצליחה עד עכשיו, אין לנו את הנתונים, אבל ברור שמכבי עד עכשיו, משתי קבוצות שאוהבות לרוץ, שאוהבות לעשות נקודות במעבר, מכבי מצליחה בזה יותר. כל העסק מבחינת אחוזי זריקות כמעט מאוזן את שתי הקבוצות בכל הטווחים, שתי הקבוצות הלכו לקו פחות או יותר אותו מספר, לא פחות או יותר, בדיוק אותו מספר פעמים, אחוזים לשתיים, 38-39, אחוזים מן הקו, 36-33, 11-12 זריקות. ככה אנחנו אוהבים את הענף הזה, צמוד ומרתק, סופר מעניין וסופר פתוח. הפתעה מן הקו נוספת למכבי תל אביב, 3-0, 2:30 להפסקה. מנפורד מחפש להיכנס למשחק, היא מסירה, גם זה הולך טוב, תומר גינת כבר על 9. יש לו גם 3 ריבאונדים. ג'יי כהן, פנוי לשלשה, זה שטוח. זה לא בכיבור. זה לא שטוח. שטוח. סכנה. לא אופסייד. הייתה סכנה לצופים. סכנה ללוח. זלמנסון, קצ'ן, שוט! איתן זלמנסון. אמרנו צמוד. אמרנו. אמרנו תהפוכות, מהפכים. אז עכשיו הפועל תל אביב מסתכלת מלמעלה על מכבי, הבדל של נקודה 2.07. למה חצית? כנסו לאתר ערוץ הספורט, פעלו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? מזגנים במחסני חשמל, במחירים הזולים בישראל, בהתחייבות. לובינסקי דיגיטל חוזר, בואו ליהנות מהטבות חסרות תקדים, רק עד 16 ביוני. משתונים אאוטדור, בטכנולוגיה המשלבת סיבי נחושת לרעננות לאורך זמן, במיוחד לתנאי שטח. דלתא. השקעות נדלן זה טריגו. היום זה בדיוק הזמן לתכנן את העתיד. טריגו נדלן. אתם לא צריכים סך בנק. בנק יאב מציע הלוואות עד 120 אלף שקלים בהחזרים חודשיים נוחים. בנק יאב. גיל סלטוס החדש. מעוצב, מאובזר ובטיחותי יותר. עכשיו באולמות התצוגה. אליפות אירופה כדורסל נשים. בהיכל קבוצת שלמה, שידורים ישירים בערוץ הספורט החל מה-15 ליוני. אז אנחנו בסדרת הגמר של הליגה הישראלית, ותתפלאי, הישראלים יש להם פה פקטור מאוד משמעותי. תומר גינת וזלמנסון מעלים את הפועל ליתרון, ותסתכלו על זה, באה עונה הסדירה, הישראלים של מכבי תל אביב ניצחו בגדול בסדרת הגמר עד עכשיו. הפועל תל אביב מובילה, וכרגע 15-14 להפועל בזירת הישראלים, שזה בדיוק ההפרש במשחק. עדכון מהספסל הצהוב, אנחנו איתך עומרי. קטה שבעיקר עם טענות כלפי התקפה שלו, אומר לשחקנים, אתם משחקנים בלי סבלנות, אנחנו לא מגיעים לפואנטות, זורקים מהר מדי, ואז גם הירידה להגנה לא מספיק טובה, לעבר לזה הוא גם מדבר על הגנת הפיק אנד רול שחייבת להיות יותר טובה. רפי מנקו, אוהב את הפינה, תודה עומרי, שם את הקבוצה שלו על 40, עם שלשה רביעית קבוצתית, סליחה, חמישית, של התאובים. 100 שניות אחרונות של מחצית, הכדור אצל ברטימור. מקרי חופשי, לא מצליח להחזיר. כדור חוזה, כדור סורקי. קצת נדחף שם, שופטים אומרים, יאללה, שחקו. לורנצו בראון, מסתובב ומעניש. זה אומר מה הנקודות הראשונות של לורנצו ברבע הזה, אבל הוא לגמרי באלמנט שלו. אתה מרגיש, הכדור ביד שלו, קודם היה אסיסט, לורנצו בראון בשליטה. בלגיה,
אבל עם המון כדורסל. תל אביב מארחת את שלב הבתים באליפות אירופה לנשים בכדורסל. וערוץ הספורט יהיה שם, עם שידורים ישירים לאורך כל הטורניר. תבואו, יהיה תגר. יורו בסקט נשים 2023. חמישי, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. דקה 22 לסיום המחצית הראשונה, הזמן עבורכם לבחור שחקן מצטיין. הפרטים הם ידועים, השוברים אלה מתנת. שיחקת פעם כדורגל עם אלפקה שימשון? ג'ו בדלק, הקפה הכי טוב בדרך. מזלטה ברנס מקנגץ חוגג 40. לונן, have fun. נפלה עליכם הוצאה היום? הלוואה מהיום למחר בישראכרט, ועד מחר זה מסודר. חייגו כוכבית 66-60. סקור גבוה היה לנו ברבע הראשון, סקור נמוך ברבע השני, פסק זמן של פרנקו, נועה, אנחנו איתך. אנחנו חייבים לשמור על הצבע, אומר דני פרנקו בדקה וחצי הזו, אומר יש לנו עבירה לתת, אבל מזהיר את השחקנים עם שתי העבירות לא לתת, גם בראון וגם מנפורד, אומר פרנקו שכל אחד יעשה מה שהוא יודע בלי לצאת להרחקות מיותרות. תודה, ג'ייקוב ובראון בסוף שעון, מול לורנזו בראון, לוקח אותו לסל, מנער אותו מעליו, אבל יוצא לו משהו חלש וחלוש, בשעון ה-24 יסתיים. אופה, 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 קולסון וזלמנסון, ראש בראש, אף לאף. וואו, העסק פה מתחמם. המתבלק שם חטף לדעתי באמצע שם ביניהם. ואם אתה שואל אותי, טוב יעשה, אם ניתן לעסק להתקרר מאליו. כן, לא כל כך ברור מה היה פה, כי זה לא היה מי יודע מה מגע פיזי. אבל מכבי תל אביב יוצאת בזול מכל הקטע הזה, כי למרות שהיו שניות אחרונות על השעון, היא לא הביאה שמירה כפולה או משהו יותר מתוחכם על ג'קובן בראון. בואו נראה את זה. משהו הטרשטוק הזה של קולסון. טוב, לחש משהו. את בונזי קולסון אנחנו מכירים באמת הזה. בזיקופים כאלה אם אתה יותר גבוה, זה נותן לך יתרון? אתה אומר הטרשטוק, זה כמו אוויר חם, הוא עולה למעלה או כמו אוויר קר? איי, איי, הולכים בכל זאת לראות. אני חושב שטרשטוק זה הרבה אוויר חם, אם אתה שואל אותי. אני לא חושב שהשופטים יראו פה משהו. השאלה אם התורה הראשונה זה זלמן סון, אתה בסדר. כן, שום דבר. כן, כן, וטוב, טוב שכך. סחטן על בלק שככה, אתה יודע, התגנב שם בין השניים. כן, אבל כדאי, הנה, בלק עכשיו מחליף כמה מילים עם בונזי קולסון ושווה העניין הזה, כי את האופי של בונזי אנחנו מכירים. ויותר טוב לחבות את האש הזאת כשהיא קטנה. שניות אחרונות של מחצית, הצהובים בפלוס קטן. אופה, אופה. כל עבירה נהיית פה עבירה על פסון. ארבע לשתי הקבוצות. חופשי, בולדווין קצר, הריבאונד של הורד. טו פור וואן לאדומים כבר לא יהיה כאן, הם ירצו שתי נקודות, אולי שלוש, בשקט. אבל הכל פה קשה, הנה מנפורד, מחצית ראשונה, חלשה מאוד שלו.
מול מנקו, 4 שניות, 3 שניות, קרוס אובר, עובר אותו, מגיע לטבעת, נחתן שם נקי. אותה תחושה שמכבי נותנת לו לחדור בשביל שהוא יתחיל את הצעד בחצי, הוא כבר יתעכב בחומה. ההגנה הייתה מצוינת, ג'יי כהן יצא החוצה ותיקב אותו, ואחר כך מנקו אמר, יאללה, תכנס לצבע, תפגוש את היער שם. 5 שניות אחרונות. עוד 4 להפסקה, עוד 3. לורנסו בראון, בחוץ. מחצית ראשונה בדרבי האחרון של העונה מאחורינו, 42 צהוב, 38 אדום, מכבי תל אביב יורדת להפסקה עם קושן קטן, אבל קושן, וזה מה שצריך. הקושן עשה את שלו. הקושן יכול ללכת? כן, הקושן, הוא הולך לחדרי הלבשה. יפה, למרות ההחטאה הזאת, לורנסו בראון מוביל את רשימת הקלעים של מכבי תל אביב עם 13, בצד השני 16 לג'יי קובן. אחוזים באמת. תודה, תודה. שינויים בחמישיות ממה שקרה בפתיחת המשחק. יש לנו את מנפורט בצד אחד, יש לנו את מנקו בצד השני. כל השאר פחות או יותר אותו הרכב. 42-38 תוצאת המחצית הראשונה, השנייה כבר בתנועה. ג'ורדן מקרי, שניים עליו, אחד מהם עושה עבירה, זה בולדווין. בולדווין, עבירה שנייה. למה אתה סתם אומר? בולדווין לא עשה עבירה בחיים שלו, אתה רואה את זה עכשיו? הוא מחזיק אותו מול העיניים של ספי שמש ואז מתלונן. זוכרת את העבירה מקרי, הוא ומנפורד, גיבורי המשחק הקודם, 3 נקודות ביחד עם 1-7 מהשדה. ג'ייקובן בראון למנפורד מול פויטרס עכשיו, כדור פנימה טוב אבל נמוך מדי לאונואקו שלא היה מוכן. צד השני, לורנסו בראון בנוי, הוא מעניש. לורנסו בראון, שלושה שנייה מארבעה ניסיונות, 16 נקודות. אתה יודע, לפעמים במעבר השחקן הכי מסוכן זה זה שמגיע האחרון כטריילר, בטח אם הוא הולך לאזור השלוש כמו שהלך עכשיו לורנסו בראון. יתרון השיא של מכבי תל אביב. מנפורד סוחט עבירה לשלוש זריקות, קטש משתגע שם, אבל ספי שמש היה בזווית אולי היותר נכונה כדי לראות את המהלך. בואו נראה יחד איתכם. עושה פה קלוזאוט פראי, רפי מנקו. לא נראה. לא נראה. זה נראה כמו כלום ושום דבר. מזכיר, אין צ'אלנג' על עבירה. אולי היה פה עניין של הכנסת רגל מתחת לגוף, לנחיתה, אולי... נראה היה שהוא עובר מהצד, אני ניסיתי להסתכל דווקא על הדבר הזה. בוא נראה את זה עוד פעם, אולי את הרגליים שם... עם רגל כן, ימין, כן, רגל כן. ימין. עבירה לכל דבר. כן, רגל ימין נכנסת שם, מתחת לאזור הנחיתה של מנפורד. כבוד לשמש על הזריקה. כן. ארבע הפרש. כך היה גם במחצית. כך גם עכשיו. אגב, כך היה גם במשחק מספר 5 ביניהן ב-1992, שמכבי הובילה ב-4 בהפסקה, פויטרס עושה מזה 6. פועל במהרת, עם ג'יי קובן בראון, עם הקרוסובר, עם החדירה. אולסון אומר לו, לא כל כך מהר, והנה טרשטו גם ביניהם. הכל בסדר. מנפורד, חצי מרחק, מדויק, יכול להיות שהאיש הזה מתחמם. כן, הוא נכנס למשחק. הזריקה הזו כבר הייתה באוטומט. כן. בולדווין קצת מחליק, שדף את קולסון, מקבל חזרה מול נואקו, המיסמץ' שהוא בתוך הצבע, ומקרה ממהר לעשות את הפאול. זיהוי מהיר שם של היתרון בתוך הצבע.
של הסעודים. איזה זו של אונואקו. ראשונה. ראשונה. אפרופו אונואקו, חמישה ריבאונדים כן, אבל רק שתי נקודות. שתיהן הגיעו מן הקו, מארבעה ניסיונות. וקרדיט למכבי שנועלת היום הרבה יותר טוב את הצבע. בראון. בולדווין. יופי לבולדווין! עם הנעיצה השנייה הרצופה, ומכבי תל אביב היא כבר... תרגיל אאוט קלאסי של מכבי, שבנוי על תשומת הלב שמקבלים בראון ואחר כך בולדווין בתנועה הרוחבית הזאת, ואז הרוטציה של תומר גינת מגיעה מאוחר מדי. מאוד ורבלי, מיסטר ג'ייקובן בראון, גם עם השופטים, גם עם הקבוצה היריבה, וגם עם חלק מהאוהדים שם מתחת לסל. מיותר, זמן להתרכז בענף עצמו. הנה ג'י קופן, כדור לאונואקו, גם הוא חזק מדי, נחוץ מדי. פרנקו דווקא חי בשלום עם התרגיל. אני לא... כן, אבל זה כבר פעם שנייה שנותנים בתוך שתי דקות, שנותנים לג'י קופן, לאונואקו, כדור קשה כזה על הרצפה. קולסון, למנקו! בחוץ. ריבון נופל רחוק, נופל צהוב. וייד בולדווין! עם השלשה הזו! זה כבר פסק מן של פרנקו, כי זה כבר 9 הפרש, ובהיכל הזה, אם לא עוצרים פה את השטף הצהוב, זה יהיה שיטפון. זה לגמרי עניין של אנרגיה, שמכבי עולה איתה למחצית השנייה, אנחנו רואים את הקצה, אבל קודם היה ריבאונד התקפה של אלכס פוינטרס, שהיה נעלם במחצית הראשונה, וחוזר מצוין לשנייה. תיכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? כולם מדברים על מזגן אינוורטר. התקדמו למזגן LG דואל אינוורטר. יותר עוצמה, פחות אנרגיה. גלי, במבצע לא נורמלי! סנדלי גברים שבמבצע מ-149 שקלים ו-90. גלי! יש סיבוס? אלפי מסעדות, סופרמרקטים וחנויות פארם במקום אחד. סיבוס, סי חדש בהטבות לעובדים. הנה הנבחרת המדהימה של סליסול מגנה על השער. של סליסול. סליסול, סוגר לך את הפינה. פומה, מותג ההלבשה של פורמולה 1. Forever faster. פומה. חדש מפיצה, פיצה מק אנד צ'יז ביי, נו נו נו. פיצה. יאסו. תרגישו כמו ביוון, עם אוזו פלומרי, האוזו מספר אחת ביוון. מחצית ראשונה מאוד חיוורת הייתה לאלכס פוינטרס עם שתי ארבע נקודות ושתי ריבאונדים כהמשך למשחק הלא טוב שלו במשחק הקודם. פה אנחנו רואים את השלשה של בולדווין, היא באה מריבאונד התקפה של פוינטרס, אז פוינטרס שווה למכבי תל אביב חלק גדול מהריצה שלה בפתיחת הרבע הזה. גי שהפרש, ניתרון תפיל הצהובים שמתעוררים גם בקהל. 15-5 מכבי תל אביב, זה עוד מסוף הרבע השני. נועה פופלינגר, את תקשבת לפסק הזמן של פרנקו, מה אמר? אז קודם כל זה היה די קשה, כי בראון ואונואקו ממש מתווכחים, דני פרנקו הפריד ביניהם עם הידיים, אונואקו גם חזר לספסל בעצבים, לא היה בטיימאוט הזה של פרנקו. נגיד שנזרקו כאן במהלך הטיימאוט חולצות ממנהלת הליגה לקהל, אז שתי חולצות נזרקו חזרה לספסל של הפועל תל אביב, דבר שגרם לכעס מאוד גדול בקרב אנשי הקבוצה. אומר דני פרנקו, בוא נפיל את הגבוהים בצבע בצורה טובה יותר. תודה, פוינטרס שולח את ג'קובן בראון לשלוש זריקות מן הקו. אנחנו שולחים אתכם לבחור שחקן מצטיין דרך הפרטים הללו המוכרים והידועים שצצים עכשיו בתחתית המתחתית המסך עד לשוברים עד נעד. כל אימון מתחיל ב-All-in Energy, משקה פרפורמנס לספורטאים. פאסט 75 של קולומביה, סוליה חדשנית עם אחיזת שטח מטורפת כמו של אזרים. הבשר של רמי לוי, בשר איכותי, לא מעובד ו100% טרי. התחייבות לפתרון כל בקשה בתוך יום. פניתם ולא טופלתם? סיירת מנכ"ל לרשותכם, לאומי. דני פרנקו בא מפסק הזמן עם הרכב נמוך, הוציא את אונואקו ומשחק עכשיו בפורוורד עם גינת והורד. כן. המטרה היא מקסימום ריווח, מקסימום מקום גם למנפורד ומקרי לעבוד. כמובן שזה אמור לייצר לו בעיה מסוימת בצד השני, רק שלפוינטרס יש שלוש עבירות וסורקין כנראה יחליף אותו.
שש הפרש, שלוש מדויקות של ג'ק אופן בראון, יש לו 4-4 מהקו ו-19 נקודות בסך הכל, עם חמישה ריבאונד, חמישה אסיסטים, שני ריבאונד ושני דודי כדור, הוא את שלא עושה, שני פוזשנים לדולת מכבי תל אביב, עם כדור ביד, הכדור אצל מנקו, סורקין נאבק שם בתוך הצבע על גינת, הכדור הזה לא מספיק מדויק. לא, בכוח וסטטי מדי. ובצד השני, אורט, איזו חסימה נמצאתי! באוויר בולם את האליופ הזה, והנה לורנזו בראון בצד השני מפרפר את כל ההגנה, והשלשה הזו נכנסת למונצי קולסון. שלום! וזה שוב 9 הפרש. קבי תל אביב מתחילה פה להשתלט על העניינים. שני צידי המגרש. ג'קובן בראון לא מוותר בקלות, חוצף עכשיו עוד איזה 2 יפות. 21 נקודות ג'קובן בראון. ברטימור תכף ייכנס את פרנקו. בולדווין מקבל את גינת בחילוף, אז סורקין פנוי ומרים את הזריקה מאזור קו העונשין. הוא בצדק, סורקין לא יכול לתת למכבי לרמות, להפועל לרמות ממנו ככה, והוא מעניש אותה. ג'ורדן מקריי נדחף שם, הולך לקו שם. הפועל תל אביב חוזרת מחדר הלבשה עם 3 עיבודים, שהם עיבודים פה איזה חסימה, אבל זה מהלכים שנובעים מ... אתה לא עושה מהלכים כאלה במשחק כזה. ולורנזו בראון דוחף את הכדור ומקבל שלשה מבונזי קולסון מהפינה במעבר. שלשה שמינית של מכבי תל אביב, זה כבר 42%, 8-19, בצד השני 4-13. וזה באוכרי האדומים. חכה מסיים, זמן לבחור, אחד כזה. לכו על זה. שיחקת פעם כדורגל עם אלפקה שמשון? ג'ו בדלק, הקפה הכי טוב בדרך. ולא גוקמולה בדוריטוס דיפס. תוסיפו גרין לסל שלכם לתזונה מאוזנת יותר. שופרסל, הכל בשבילי. מתחם הקניות והבילוי לכל המשפחה. עמיד בסר סיטי, פתח תקווה. גם ג'ורדן מקרי יודע שהוא צריך להרים את הרמה שלו בשביל שהקבוצה שלו תתקמבק. מדייק פעמיים מן הקו, אבל יש לו בסך הכל 5 נקודות שקטות, 3 מהן באו מן הקו, לא תרם ריבאונדים, לא תרם אסיסטים. ועכשיו הפועל תל אביב עוד יותר נמוכה, מפני שתימור מחליף את מקרי. נראה אם מכבי מנצלת את זה, אולי להוריד את מונזי קולסון. בראון מגיע קרוב, אבל הורד מנקה את ההחטאה שלו. לא הבין באיזה קלות הוא מגיע ללאה. הנה תימו. ג'קובן בראון הפוך מהחסימה מגיע ללאה. ג'קובן בראון מאמיס עכשיו את כל הפועל על הכתפיים. בצד השני הוא שומר על קולסון, אני חושב שזה מצ'אפ שמכבי צריכה ללכת אליו. יש לו את אותן שתי עבירות מתחילת המשחק, זה פה קיקבול מה שנקרא. לא רק עניין של עבירות, עניין גם של להטיש אותו, לגרום לו לעבוד בשני צידי המגרש. ג'קובן נחם הוא 3.5 דקות עד עכשיו, ובצד השני, כשהוא זה שכמו שאתה אומר, מחזיק את הפועל תל אביב על הכתפיים, מכבי צריכה לגרום לו להזיע בהגנה. צעד ראשון מהיר, שווה לו לאף, שווה לו 23 נקודות מתוך ה-52 של הקבוצה שלו. בולדווין מוציא לקולסון, קצת נתקע, הוא מסתבך, די ברטולומיאו סופט עבירה. אומר גינת, אומר לעמית בלק, אתם מכירים את ה... אלמנטים שהוא מוסיף לעבירות, אתה רק אומר לו, העבירה הייתה מספיקה על מנת שנשאר. בולדווין, 7 שניות להתקפה של מכבי תל אביב, קצת תקוע בולדווין, קולסון חופשי, קולסון בחוץ, סורקין בחוץ, סורקין בחוץ. יש עליו עבירה והוא הולך אל הקו, ואנחנו שוב בוחרים, שחקן מתקיים יחד איתכם. יש פרטים, יש שוברים, מה קורה? מצטרפים עכשיו לספק החשמל החדש של ישראל ומתחילים לחסוך בעלויות החשמל. פומה, מותג ההלבשה של פורמולה 1, Forever Faster. פומה, פטישון? לך להנטר.
הנטר, אל תהיה ילד. טיפול PRP לגברים לעיבוי השיער, ביביוטיקלין, מבית סופרפארם. 6 נקודות רומן סורקין, 7 כדורים חוזרים כבר יש לו. אחת הבעיות בהרכב הזה שפרנקו משחק עכשיו היא שהגבוהים שלו גינת איזו רשלנות עכשיו בירידה להגנה, זה 2. שמע, אחרי זריקת עונשין לקבל לאה בשנייה וחצי, מישהו נרדם בצהוב. כן, אני אומר, גם הגבוהים, הורד וגינת, סורקין יכול לקחת להם ריבאונד מעל הראש, כמו שראינו במהלך האחרון. 5 הפרש, צהוב, מספר 5 על הגב לבולדווין. סורקין, כדור אחד, סיבוב אחד, הטיה אחת, זריקה אחת, 2 נקודות שהוא מסיק. מכבי הולכת נכון, היא הולכת ליתרון הגודל שלה. קודם זה היה ריבאונד התקפה, עכשיו זה מהלך של בולדווין שמזין את סורקין בתוך הצבע. יופי של משחק לרומן סורקין, 9 נקודות, 7 כדורים חוזרים, 7 זה הפרש. מנפורד רוצה להוריד אותו ל4, לא מצליח, גינת על הכדור החוזר, והוא נדחף, והוא הולך לקו. אין עבירות לתת, דיבר טולומיאו, ביצה גם ביצה. שלישית, ג'ובי. שתי הקבוצות מתיישרות על אחוזים כמעט זהים, גם מקו העונשין, 73 למכבי 70. יש עוד בול, 73 גם להפועל, אבל זה לא המעמד להחתיא ממנו זריקות עונשין. אתה מסוגל לתחס קבוצה שלמה, לא רק, אתה לא עובד בבודדות. אונואקו תכף יחזור אצל פרנקו, גינת מחטיא פעמיים. מכבי תל אביב נהנית מהעניין הזה, רוצה להגדיל את ההפרש לשער, תוציא אותה על 10. מסתפק בשתיים, מסתפק בשתיים מן הקו, בולדווין הולך לשם. שמונה נקודות לווייד בולדווין, הלך לקו פעמיים, הכפיא פעמיים, דרך אגב 3 מ-10 מהשדה, זה לא משהו להתגאות פה, אבל ב7 אסיסטים, על איבוד כדור אחד, אפשר להתגאות גם להתגאות. ועדיין, אתה יודע, קטש יודע, אתה מכיר את הסחורה שלו בעכשיו, בדקות שהוא נותן ללורנזו בראון לנוח, הוא בעצם בונה הרכב שכל התכלית שלו זה שווייד בולדווין איכשהו ישתחרר למצב של אחד על אחד או יכולת כניסה לסל, ג'ון די וקולסון אמורים לרווח, סורקין אחראי על ריבאונד ההתקפה. עוד אחת לווייד בולדווין, גם היא בחוץ. אתה אמר לעצמו, אם גינה תכתיב פעמיים, גם אני יכול. מנפורד, עם ההטייה, עם החדירה, גם הוא הולך לקו. פאול טיפשי של בונזי. עד עכשיו הצלחת בדקה האחרונה לא לנחס קבוצה, לנחס משחק. שני קבוצה. כן. תכף איזה שופט תיפתח לו הנעל או משהו. איזה שם, הוצאת לי פה. פלאו בעולם. הוא הולך לשתי זריקות עונשין. קבל נתון על ג'ייקובן בראון, אחראי בקליעה ובמסירה על מחצית מהנקודות של הפועל תל אביב. הוא שאמרנו, מעמיס את הקבוצה על הגב. מנפורד מוריד את ההפרש ל5. ספור גבוה, 19-18, זו התוצאה לזכות מכבי תל אביב. ב6 דקות, זה המון. אין עבירות לתת, לא לפה ולא לשם. בולדווין יודע את זה! ומסיים כמו שצריך. צעד ראשון יש לו, מהמהירים ביבשת, ניטור לא חסר. והיילייט גם. סייבר מנפורד! הוא הגיע למחצית השנייה. הוא הגיע והוא לא רואה בעיניים, וזה אומר מבחינת ההגנה של מכבי לעשות עליו סוויצ'ים ולנסות אולי נשים עליו מישהו אחר, לא את לורנזו בראון. כל העשר שלו באו ברבע הזה, ובמילים אחרות ב6 דקות וקצת. יש שם מסמץ' מתחת לסל. עבירה של אונואקו. כן, בולדווין ילך לקו.
דיברנו על משחק מאוזן, גם מבחינת כמות עבירות זה מחולק כמעט חצי בחצי, 17 עבירות מול 18 עבירות, רק שזה כמות מטורפת. כן, רק מכבי עשתה שתי עבירות לשלוש, ועוד בסופו של דבר זה מתרגם לחמש, גם אחרי הזריקות של בולדווין, חמש זריקות עונשין יותר להפועל. נקודות לבולדווין, אחת מחמש מן הקו ב-22 דקות וחצי של פרקט, מגדיל את ההפרש ל-6. בולדווין, מנפורד, אונואקו, גינת, הורד, די ברטולומיאו נצמד למנפורד, סוקין יוצא אליו גבוה, עכשיו מול שלושה שחקנים הוא מחפש את אונואקו, מוצא אותו, אונואקו שם שואב זה רק כוח היה בדיוק. והנה עבירה בלתי ספורטיבית של אונואקו, שלח את יד שמאל לפרצוף של סוקין, ועומר אסטרון ראה ושורק. גם אני ראיתי אבל אני משרוקים, פשוט שליחת יד מיותרת של אונואקו לפרצוף של סורקי. הנה פה שימו לב ליד שמאל, הופ, למה? רק הוא יודע למה. אונואקו, אתה יודע מה? אני אגיד אבל משהו לזכות סורקי, שחקן אחר ולא רוצה לנקוב שמות נופל פה על הפרקט ו... יולד שלישייה. סורקי מסתובב לשופט אומר זה בלתי ספורטיבית וזה מה שקורה. יש לו לסת חזקה, אני לא חושב שיש בן אדם שלא היה נופל פה לפרקט. מה הדיון? אין דיון, יש פה את סורקין לקו הראשי. דבר רבית לספורטים. אוקיי. הוא כבר במאזן דו ספרתי סוקין עם 10, הוא מצטרף ל-12 של בולדווין ול-16 של לורנזו בראון, עוד שלושה ריבאונדים, הוא גם בדאבל דאבל, ועוד 14 נקודות ו-7 אסיסטים, הוא מגיע לקבוצה של ניקולה יוקיץ', נותנת שלא רומן סוקין כמו צריך. כל הרבע הזה נע בין 9 ל-4 ל-5 ל-6 הפרש, 3 ו-3 שניות לסיומו. יופי של מסירה גבוה לגבוה דרך האמצע, צ'קוין מוצא את סוקין שמוצא את הטבעת, והרבע הזה הוא רבע של רומן סוקין. אבל עוד פעם אנחנו רואים את המהלכים הטובים של מכבי תל אביב אחרי הוצאת חוץ, שראינו אותם לאורך כל עונת היורוליג. זה מהלך מתוכנן עם מסירה נהדרת של ג'יי קוין, ולסוקין יש אפשרות לסגור 5 נקודות בהתקפה אחת. אומרים לא, ג'יי קוין ידע את המסירה הזאת, את הטיימינג שלה, את הגובה שלה, בשביל שהכל יהיה מושלם. הוא יכול להיות מושלם עם עוד נקודה מן הקו של רומן סוקין מבחינת מכבי תל אביב, כשנשוב מפסק הזמן. Let me take you by the hand and lead you through the streets of London, show you something to make you change your mind. וימבלדון 2023, מ-3 ביולי, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. בעיות. דיברת על רומן סורקין, עם רומן סורקין משחק מספר אחת, מה הכי קשה בהתמודדות מולו? לסגור אותו לריבון, אנחנו יודעים שהוא ריבנדר מצוין, הוא שחקן מאוד מוכשר, בעיקר להיות איתו אגרסיביים, אני חושב שזה יכול לעשות את העבודה, וזהו פחות או יותר. שנאמר, easier said than done.
מבחינת... לגמרי, ובטח בהרכב שהפועל תל אביב שיחקה איתו, ואז פרנקו החליף את ההרכב הזה, הביא את אונואקו, ומיד אונואקו עשה שטות שמאפשרת לרומן להגדיל את ההפרש. הרבה קרדיט לצלמים שלנו פה שעושים עבודה נהדרת, ראיתם את אלי צורן בוזה עם המצלמה הנהדרת של הפוקוס ואוטו פוקוס על סורקין, על עונה נהדרת לכל הצלמים שלנו באמת. כל הזמן בפוקוס. לגמרי, לגמרי, שפו, אני מצדיע לכל אחד ואחד מהם. רומן סורקין שם את הקבוצה שלו בפלוס 9. איזה רבע נהדר לסורקין. ג'י כהן יורד לנוח. פרנקו הולך עכשיו עם מקרי בארבע. וכל מצמד אליו, מכבי תל אביב, עדיין יודעת שאם יש שחקן שיכול פתאום להתעורר ולעשות הרבה נקודות בבת אחת, זה כל עוד מקרי. זה ג'ורג'ה מקרי. שוב מכבי הולכת על שלושת הגרדים שלה, אינטי בוטלומאו וביבי. מקרי פנוי לשלשה, זה בחוץ, אלמנסון על הריבאונד, מגיע די ברטולומאו, וגונב לו. אבל זלמנסון גונב לדי ברטולומאו, והנה ברטימור, לא טוב, זלמנסון! גם זה לא נכנס. הרבה מאמץ, פחות תוצאה מבחינת הפועל תל אביב, ומכבי תל אביב יודעת שאם היא יורדת להפסקה בין הרבעים בדו ספרתי, מצבה יהיה נוח מאוד לקראת 10 הדקות האחרונות של העונה. יש לנו עוד 2 דקות לסיום הרבע השלישי, בולדווין מול זלמנסון, נטו לקמרה. עכשיו ההגנה של הפועל כבר לא מתייחסת לסורקין כאל מישהו שעוזבים אותו, וזה מאפשר לבולדווין להגיע לנקודה שלו. מכבי תל אביב מתחילה את הבריחה שלה, היא כבר ביתרון דו ספרתי, מנפורד. מה אומרים השופטים? סל או לא סל? יש סל. הייתה שריקה לעבירה. עבירה בטוח. כן. לגבי הסל... יש דיון על האקט אוף שוטינג אולי, מתי זה היה. תחושה שלי שלא מחשיבים פה את הסל. בוא נראה. מה אתם אומרים? פאול, ראינו את צורקין. זה האקט אוף שוטינג, צריך להיות פה סל בעבירה. השאלה אם הכדור פגש את הלוח. השופטים ילכו לראות, אני חושב. לא? לא, שתי זריקות. ופרנקו אומר לא, אני רוצה מוניטור. מה רוצה ממני נוספי שמש? אומר לפרנקו, אין לכם צ'אלנג'. אין, על זה צ'אלנג'. כן, ברור. הפעולה הזאת, אין צ'אלנג'. We can review it only in the last 2 weeks. כמו שהוא מסביר עכשיו מקרי, יש על זה צ'אלנג' רק בשתי דקות. I cannot review it. I cannot review it. מסביר פרנקו לחבורה באדום. רק שתי דקות אחרונות של משחק. שתי דקות לקזביר מנפורד. פועל תל אביב מתחילה לאבד את זה. גם מבחינת הריכוז מן הקו. 9 נקודות או 9 החטאות של הפועל תל אביב מקו העונשין, זה הרבה יותר מדי מבחינתה במשחק שכזה. והיא בנקודת מבחן שהיא לא הצטיינה בה לאורך כל העונה, כולל משחקים נגד מכבי תל אביב ונגד הפועל ירושלים, שבה העסק לא הולך, ונשאלת השאלה מי ישחוק את הקבוצה. מכבי תל אביב זה לא מעניין, היא בפלוס 10. הקהל שלה מבסוט, לאללה מהרבע הזה עד עכשיו. פויטרס. צעדים. ג'ייקוב ובראון נמוך, אתה יודע, ממנו בחצי מטר, חלש ממנו, אבל הרבה יותר חכם ומנוסה. מכבי הייתה מניעה, מכבי מול ההגנה הזאת צריכה להניע את הכדור הרבה יותר מהר והרבה יותר רחב, לתת אותו דווקא לפוינטרס שהוא לא מצטיין בלייצר לעצמו מצבים ולהסתכל. דקה ברבע חשובה מאוד מבחינת הפועל תל אביב, האם היא מגיעה עם אנרגיות לרבע האחרון? אם שלשה תיכנס, היא תשמח, אבל מכבי תל אביב שמחה על כדור חוזר, כי היא רצה עכשיו עם בולדווין, עם קולסון שרץ שם, הקיצוני סופה, אבל הכדור הולך ללורנזו בראון, מול זלמנסון, אוהב את המיסמץ' הזה, הולך ימינה, הולך שמאלה, עד לתוך הטבעת, עם הזריקה הנהדרת הזו מחצי מרחק,
הוא כבר על 18. הכל התחיל מקלוזאוט יוצא מהקלאץ' של ג'ון די ברטולומיאו למטה. במקום 7 הפרש נהיה פה 12. מה עושה עם זה הפועל תל אביב? תזרוק מהר, יהיה לה פה 2 for 1. בראון. מנפורד תולש, עולה, זו פעולה יפה, פנאנדר. הפנאנדר עם פינגרול. זה משאיר שתי שניות וקצת בין השעונים, מכבי תל אביב תוריד שעון. ותרצה לסגור את הרבע הנהדר ההתקפי שלה עם עוד 2, אולי עם עוד 3. 6 לזרוק. 4 לזרוק. בולדווין לבד. הולך לשתי זריקות מן הקו. לא רעיון גרוע מבחינת הפועל תל אביב לשלוח אותו לשם היום. לא, אתה יודע, זה אפילו לא היה רעיון. זה היה בולדווין שהגיע נהדר לתוך הטבעת של הפועל. במכבי תל אביב כרגע עם 32 נקודות ברבע אחד. הפועל יכולה לעמוד בדבר הזה. ספקה 26, אבל תוסיפו לזה את הארבע מהרבע הסיום של המחצית. אתה רואה את בית ארסנל הכלים הזה של מכבי תל אביב. לורנזו בראון היו לו 11 נקודות ברבע הראשון, נוסיף מאז רק 7. אז באים בולדווין וסורקין והם סוחבים את העגלה עכשיו. 2-6 הערב מקו העונשין, בולדווין 2-7. מה יהיה עם זריקות העונשין של וייד בולדווין? שוב, שחקן שעונתי בליגה הזאת מייצר 74%. מדייק בזריקה השנייה, 3-8 אחוזים, זה 38. 5 שניות, האם הפועל תל אביב מורידה את ההפרש לאחד ספרתי בזמן הקצר הזה? היא צריכה לזרוק בעוד 2 שניות, בעוד שנייה אחת, מקרי מקו מחצית המגרש. בחוץ. רבע שלישי צהוב, רבע שלישי נהדר, מקרב אותה משמעותית לעבר זכייה בתואר אלופת המדינה. יש המון זמן לשחק, אבל המרווח הזה עובד לגמרי לטוב הזה. תיכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? כשהאחרים עושים הרבה רעש. פמילי מציגה כפתור מיוט לשקט מוחלט. פמילי. פומה, מותג ההלבשה של פורמולה 1. Forever faster. פומה. קרנבל מחירות מטורף באלדן על מגוון רכבי... קו, והיא עשתה את זה עם שחקנים אחרים מאלה שסחבו אותה קודם. בעיקר בולדווין וסורקין. בוא נדבר על שלשות. הפועל תל אביב במשחקי הבית בסדרה, 15-28 מחוץ לקשת, שזה יוצא מן הכלל, במשחקי החוץ, 9-39. כן, הפועל תל אביב לאורך כל העונה לא הייתה קבוצה שזורקת הרבה משלוש, האחוזים שלה היו סבירים, אבל היא הייתה קבוצה שמורידה את האחוזים של היריב, ומכבי את הרבע הזה עשתה עם 50%, ובכלל היא 40% מהשלוש, שזה חלק מהיתרון שיש לה עכשיו. 10 דקות אחרונות של עונת 2022-23 עומדות לצאת לדרך. אנחנו עם דיווח כפול, מתחילים עם הפועל תל אביב, מתחילים עם נועה פופינגר. 30 נקודות ברבע, ספגנו, אומר דני פרנקו, זה קצב גרוע מאוד, אנחנו לא אינטנסיביים, פשוט ככה אנחנו נפסיד. אומר דני פרנקו, אנחנו חייבים להרים רמה באגרסיביות. הכל מתחיל בהגנת האחד על אחד, אז בואו נרים רמה שם, יש מלא זמן, גם מרגיע פרנקו את השחקנים שלו. נגיד שבמהלך ההפסקה בין 40 צ'יפס, שקית צ'יפס נזרקה לעבר הספסל של הפועל תל אביב. אתה שדיבר עם השחקנים שלו בליוק על הדבר הזה, מבקש להיות אובר אגרסיבי מה שקובן בראון, הוא אומר, הוא הולך לקחת המשחק הזה על עצמו, לכן ביקש מהם את הדבר הזה. עוד מספר דברים שקאטה שאומר, התאמות מול ההגנה האזורית שהפועל תל אביב מראה, ומבקש לקרוא מצבים שההגנה של הפועל נותנת. תודה לשניכם, בינתיים פויטרס עם שתי נקודות בצד אחד, ג'קובן בראון עם נקודות קלות בצד השני, והחלעה של פויטרס שולחת את הפועל תל אביב למקרי לכדור שנכנס. יורד לו הפרש לחד ספרתי, 9 דקות לסיום. לורנזו בראון. בולדווין. מול מקרי, משתף את פויטרס, לא מסתכל על הצד, נותן את זה לבולדווין. לא יכול לזרוק, בולדווין חייב, כי זה כבר סוף שעון, ועוד 3 שניות, עוד 2 שניות. קולסון מעודכן, מסתובב. וקובן בראון שולח את הכדור הזה החוצה ומשאיר חצי שנייה. על שעון ה-24.
כל פעם שהכדור מגיע לפויטרס במסירה באזור קו העונשין, הוא לא בדיוק יודע מה לעשות איתו, ועד שמכבי פותרת את זה, עובד זמן, וקטש מרגיש שהוא לא רוצה שהפועל תיכנס פה לאיזה מומנט, הוא לוקח טיימאוט בשביל צריקה של חצי שנייה. כן, פסק זמן, חוזרים. תיכנסו לאתר ערוץ הספורט, תעלו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר. מתנת? מזגנים במחסני חשמל, במחירים הזולים בישראל, בהתחייבות. טוב שיש עד 45% הנחה בביטוח המקיף לרכב של מגדל. לונן, have fun. בכל מקום רואים שזה בסט. קבוצת בסט, יוזמים, בונים, מגשימים. Head and shoulders. I didn't know you had dandruff. I don't. Louders? Who the f*** is Louders? Louders, וויסקי, סקוטי משובח. כי כשכל כך קל לנקות עם ניקול, כל אחד במשפחה יכול. חדש, סדרת ניקול קר לניקוי וטיפוח הרכב. כמה אתה בטוח שלורנזו בראון יביא הערב את מה שכולנו ובעיקר אתה יודעים שהוא מסוגל להביא? שחקני כדורסל טובים, אפילו גדולים, כמו לורנזו. זה לא, הם לא קוסמים. הם לא סופרמן, וזה לא בא כל יום, ומן הסתם קבוצות מתרכזות בהם. אבל כן נרצה לראות את לורנזו יותר אקטיבי ולוקח על עצמו. אז בוא נגיד שלקורס יש בינתיים שלושת רבעי מלאה, אבל הרבע האחרון יקבע הרבה, כי לורנזו בראון היה נהדר ברבע הראשון, הרבה יותר פסיבי מאז, אבל עוד מעט אנחנו מתקרבים לדקות שבהן הוא צריך לדבר. מה עושים בחצי שנייה? עניין של קאץ' אנד שוט, אין נקודות! וקונסון מצביע על קטש ואומר לו, סחטן עליך. בחצי שנייה... הנה, עבירת תוקף של מנפורד. בוא נראה את הסל של קולסון אם היה בזמן. עבירה רביעית. לא בזמן. לא בזמן. לא בזמן. לא בזמן. זה מה שפרנקו מסביר עכשיו לספי שמש, והוא צודק. איתך הכל בסדר? איתך הכל בסדר? תהיו יעילים! אבל אתה יודע... פויטרס עכשיו! סמטה שתיים! מכבי תל אביב עם ארבע רצופות. הפועל תל אביב יכולה לבוא בטענות על הסל הזה, היא צריכה לבוא בטענות לעצמה, למה אונואקו נמצא על המגרש והורס להפועל תל אביב גם בפאול שלו וגם בהגנה רעה על פויטרס. מכבי תל אביב מרגישה שעכשיו אפשר ללחוץ על הדוושה עם שלשה פנויה של לורנזו בראון לא נכנסת. ריבון של מקרי, אבל יש לו יש גם עבירה שלו על גולסון. המאבק על הכדור החוזר. מסתכל על הפועל תל אביב, אתה רואה קבוצה נבוכה ולא מאורגנת, ופרנקו מבין את זה ומבין שהוא צריך להוציא את אונואקו. כי הוא צריך על המגרש שחקנים שמאמינים שבשמונה דקות שנשארו אפשר להפוך את התוצאה. כן, אז צ'יאנו יורד, הורד במקומו, גם תומר גינת על המגרש, יש עכשיו שישה שחקנים, אז מנפורד מזה שיורד באדום. אונואקו לא הגיע למשחק הזה, ארבע נקודות, חמישה ריבאונדים. אתה יודע, הרבה פעמים אנחנו מתייחסים לזה ואנחנו אומרים, הוא לא מקבל את הכדור, הוא כן מקבל את הכדור. צ'יליאנו אונואקו פגע בהפועל תל אביב בנקודות מפתח שנוגעות למומנטום. יש בלגן מאחורי הספסל של הפועל, יש שם יריקות עם האוהדים שם מהשורה הראשונה, יש שם בלגן, אתם רואים את זה ככה בקצה של התמונה, הנה, סדר לכם, רמי כהן שם נדחף, מה הולך שם? מה קורה שם? יש המון אנשי הבטחה, אבל יש אי שקט. זה understatement. יש מועדים על הפרקט, לא ברור. שלא יכנסו אנשים למגרש, שלא קשורים למשחק.
שלא ייכנסו אנשים מהיציע על הפרקט, מי שלא רשאי, מי שאין לו כרטיס. איזה בלגן שם. מקווה שהכל בסדר ושאין נפגעים. מה נאמר חוץ מגועל נפש? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? גועל נפש. אופף את הקהל בסדרה הזאת כבר שלושה משחקים. זה דבר שלא עושים, לא יורקים, לא... אני לא מדבר על הכללות המגעילות של כולם לכולם, אבל לשלוח ידיים מהיציע על הפרקט. כן, ואגב, גם בדרייבין ראינו את זה. אוהדים שמטיילים על הפרקט בזמן משחק, מה זה הדבר הזה? לא יאומן. גועל נפש. גם את החצובה שלנו לקחו, מה זה הדבר הזה? מה זה, מי זה, מי אלה האנשים האלה? רציתי להימנע מהמילה הזאת, אבל אין לי ברירה אלא לומר איכס. פשוט איכס. ננסה להתרכז בכדורסל. במינוס 15, הפועל תל אביב שולחת את הורד. ההגנה של מכבי תל אביב שולחת את הורד לקו, ואנחנו שולחים אתכם לפרוס את המצטיין. בבקשה. מדפסת HP משולבת אלחוטית, אודיו המספיק עד שלוש שנים כלול במחיר. פומה, מותג ההלבשה של פורמולה 1, forever faster. פומה. לובינסקי דיגיטל חוזר, בואו ליהנות מהטבות חסרות תקדים, רק עד 16 ביוני. תגידו, ביי לסחבנק, תגידו היי לחשבון ללא מלוטוש, עוברים לבנקיאר. 13 הפרש, יש המון זמן לשחק אופר, אבל הפועל תל אביב, אם היא רוצה לחזור לעניינים, היא חייבת שינויים דרסטיים, ועכשיו. מכבי תל אביב רק רוצה לדרוס. יש לה תקלים. יש לה די ברטולומיאו, ויש לו פאול שהוא סוחף מג'קובן בראון. הוא עושה נכון שהוא תוקף את ג'קובן, כי ג'קובן לא יכול להיות עכשיו אלא עייף. לא רק מדקות המשחק, יש לו כבר 30, אלא כמו שאמרנו כל הזמן, לסחוב את הפועל על הגב, ובדיוק זמן לך מגיע אליך די ברטולומיאו הזה עם האנרגיה הבלתי נגמרת שלו, הפועל כבר עם עבירה לוין. למכבי תל אביב יש חמישה שחקנים עם שלוש עבירות, אבל להפועל תל אביב יש שני שחקנים, אחד עם ארבע ועכשיו אחד עם חמש, קוראים לו ג'לן הורד, שמסיים את העונה הזאת. נסיים את המשחק הזה עם 4 נקודות ו4 ריבאונדים. דיברנו לפני המשחק על זה שהקבוצה היותר אגרסיבית הרבה פעמים היא הקבוצה ששורקים לה פחות, מפני שהשופטים מתרגלים לצורת המשחק האגרסיבית שלה, והקבוצה השנייה מקיבה הרבה פעמים בדברים שהם פאול. זה בדיוק מה שקורה עכשיו להפועל תל אביב. אחד על אחד, בולדווין מול אונואקו, זה הולך לקולסון קצר ושמאלה. רימון של תימור, ג'ייקובן בראון, 25 נקודות יש לו. פרטימור חודר, מחליף ידיים, ועושה שתי נקודות קשות. תכף אומן סורקין ייכנס אצל קטש. לאונואקו 4 עבירות, והוא שומר עכשיו על לורנזו בראון. ולורנזו בראון מוציא את הכדור מהיד, למה? תתקוף אותו. בולדווין תוקף את גינת, והכדור הזה מתגלגל החוצה, אונואקו את המלאכה בתוך הצבע, וכדורים חוזרים יודע. מקרי, רואה את ברטימור ברחוק. כדור הולך בקרוב לג'ייקובן בראון. רגל של פויטרס. שוב, זה 11 הפרש, עם הרבה זמן לשחק. ויש פה עצבים גבוהים, בעיקר ביציעים. האזור המבודק. אנשי ההבטחה נמצאים. אחרי הספסל של הפועל. העסק שם ממשיך להתלהט דרך אגב. נחסוך לכם את זה. קולסון על הספסל. ג'יי כהן חוזר. ברטימור. למכבי יש עוד שלוש עבירות לתת. שלהפועל עוד אין אפילו אחת. בראון. עם החדירה, מוכשל שם מחוץ לרחבה, על פי עומר אסטרון. אני לא יודע אם זה היה מחוץ, החשלה הזאת הייתה בטוח. לא, לא, מחוץ לרחבה, אני הסתכלתי.
שמעון מזרחי, לקבוצה שלו יש 100 תארים, 55 אליפויות, 45 גביעים. רוצה אליפות מספר 56. זה יכול לקרות בעוד 6 דקות ברבע. פועל תל אביב לא זכתה בתואר מאז 1969. את כל חמשת האליפויות שלה זכתה בשנות ה-60. שתיים מהן ככה back to back ב-66 ו-67. אלה מספרים פרה-היסטוריים מבחינת תרבות ספורט, מבחינת הישגים של מועדון. אבל הפועל תל אביב עוד לא מרימה ידיים על המשחק הזה. אין שום סיבה שתרים. אין שום סיבה. בראון. כדור הולך לתימור. נואקו חוסה מתגלגל, בר תימור לא יכול לזרוק שלשה, מקרי זורק בשבילו, ונואקו נלחם שם, כדור אדום. כדור אדום, ואם בלק ואסטרון אומרים את זה ביחד... אבל צ'אלנג' קראת עוד את צ'אלנג' טוב. קודם כל לורנסו בראון סימן לו, זה שלי, אבל יותר מזה, זה איזה רגע מומנטום. הצ'אלנג' פה יכול להשאיר את זה אצלו, שווה לו לבזבז את זה עכשיו. צ'אלנג' על האוט. ההחלטה על המגרש, כדור אדום. שני שופטים שרקו את זה גם יחד. אני רוצה את המצלמה הגבוהה באמצע ואחרי זה מלמטה. עומר, תשמור לי עליהם. הם כולם מספסלים. הם מספסלים. טוב, תהיה איתי, תהיה איתי. קדימה, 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 קדימה. דווקא בסוף הם הריצו את זה מהר. לא, מפה אנחנו לא נוכל לראות. המהלך השני הוא לא נראה, הוא נועקו. לא נראה, הוא נותן את המכה, השאלה אם האצבעות נורות בזה. עוד לאט, לאט, לאט. לאט פה, לאט. כן, נראה שנוגע לו באצבעות. כן, אתה רואה את זה? הכדור גם משנה זווית. לאט, עכשיו אילו חיפי. כן, כן, זה, אחד. יש את האצבע שלו, את היד שלו, את שלו, את זה. אה, נכון. אה? אני יודע. דווקא בהילוך איתי יותר קשה לראות. כן, אבל הופכים את ההחלטה. אני אפור, אני אפור. כן, מה שנכון, נכון? אפשר היה לראות גם את הפסים על הכדור שמשנים את הכיוון שלהם אחרי הנגיעה של אונואקו, אך שנגיעה הייתה גם הייתה. לסיום העונה הזאת, מכבי תל אביב בפלוס 11 עם כדור ביד, זהו בולדווין לסורקין, מגיע גינת יפה עם הדפלקשן בברטימור, אז קדימה, בולדווין עוצר אותו בפאול. מכבי כבר, לא, שלישי. גם תומר גינת, שחקן שככה קצת נעלם, אחרי פתיחה טובה של המשחק הזה, יש לה שעה וחדירה ואיזשהו שיש יפה מלוח, מאז... כן, אבל בסוף, אתה יודע, תומר גינת התרומה שלו ייתן, זה משחק שגרדים, בטח בקבוצה כמו הפועל תל אביב, צריכים לדבר, ומהגרדים רק האיש עם הכדור מדבר עד עכשיו. בראון, חותך גינת, הכדור נכנס רע מאוד אליו, אבל סורקין עם הדפלקשן, משאיר את הכדור הזה אדום. בעוד 12 שניות בהתקפה. הכל מאוד סטטי בהתקפה של הפועל תל אביב. אתה רואה שזה לא תרגילים, אלא תקווה שג'קובן איכשהו ישבור את ההגנה, וג'קובן מנסה בכוח להכניס את הכדור לכיוון הסל, זה לא כך הולך. 8-8, תוצאת הרבע הרביעי. אונואקו, לג'י קובן, כדור נהדר! סוחט גם את הפאול והולך אל הקו. זה יש לאונואקו. את זה יש לו. שם לב שג'י קובן בראון... בואי נסתכל על המגן המשורף. קובן, לא, דורך בתוך המגרש, לפני שהכדור מגיע אליו. כן, כן. 27 נקודות, זה מה שנקרא A-game של האיש הזה. רק 8. עם 5 דקות וחצי לסיים. בולדווין. טיבור לוקח את לורנזו.
בראון מקבל את אונואקו על ארבע עבירותיו. לורנזו, קרוס אובר, עובר את אונואקו עם הלוח גבוה, אבל שיננו לוקח את הכדור החוזר ושולח את ג'ייקוב ובראון, שלושה מול שלושה. בראון אומר, אני עכשיו אחד על אחד, מחטיא את הלאה, אין עבירה, אין כלום. כועס. בצד השני, קולסון, סליחה, בולדווין, חצי מרק, לא טוב. עוד ריבאונד אונואקו, ועוד התפרצת או התקפת מעבר של האדומים. לורנזו בראון עם הפאול. ששולח את קריי לקו. קודם כל, אונואקו עם כל הדברים הרעים שאמרנו עליו, שואב שני ריבאונדים גדולים, וגם אאוטלט פס, מוצאים מהר מאוד את התקפת המעבר, ולורנזו בראון עם פאול לא חכם. מדויק, ג'ורדן מקריי, 8 נקודות, מחצית מהן מגיעות מן הקו, וההפרש יורד לו לשני פוזיישנים בלבד, עם ים של זמן לשחק, הדרבי הזה מתעורר לו לחיים. בולדווין, לסורקין, ושוב איבוד כדור. ידיים טובות, ג'ייקוב ובראון. נכנס בקיר, בולדווין. גם הנוכחות של אונואקו שם עושה את העבודה. ג'ורדן מקריי עכשיו על קו הבסיס, מוציא לגינת. מרים את השלשה. מדייק! מדייק! רק 3 הפרש בין הקבוצות. קוראים לזה שובו של הקאמבק. קוראים לזה כדורסל. המשחק המופלא ביותר עלי אדמות. איזה קאמבק של הפועל ירושלים. תומר גינת, עד כדי כך שהפכת את הפועל תל אביב להפועל ירושלים. עד כדי כך הקאמבק. הפועל תל אביב, היא חוזרת לדרבי הזה, ביג טיים. 49 מדינות, 2,250 אתלטים, ונבחרת ישראלית אחת. בתחרות הקבוצתית הגדולה של אירופה. תחרויות האתלטיקה במשחקים האירופיים 2023 החל מ-20 ביוני בערוץ הספורט. שיננו אונואקו פה בולם את בולדווין שמנסה להיכנס לקיר, ואונואקו עם סדרה של פעולות הגנתיות עצומות, גם ריבאונד, גם העצירה הזאת עכשיו, ואז בקריי שנתקע פה בקיר מוצא את תומר גינת, ותומר גינת מוצא את היד שלו, הפועל תל אביב חוזרת. הולכים לבדוק השופטים אם הזריקה האחרונה של גינת הייתה ל-3 או ל-2. ריצת 8-0 קודם כל של הפועל תל אביב. 12-0, סליחה. ועודד עושה את הדבר הנכון ומחזיר את ג'ון די ברטולומאו, מפני שאלה דקות שבהם האנרגיה שלו ואולי גם איזה שלשה יכולות לדבר, כי מכבי נרדמה בדקות האחרונות. כדור נהדר של אונואקו, זו שלשה, או שאולי לא? נראה 3. כן, 3. 3. 3 להפרש, והעונה הזאת רחוקה מלהסתיים, או זהות המנצחת רחוקה מלהתבהר. האם גם על זה מדברים, אומרים ענאים בספסל של מכבי תל אביב? חד משמעית, ועודד קטש קודם כל אומר לשחקנים, לפני שהוא דובר על כדורסל, אנחנו בסדר, זה משחק שהוכרע על הראש, לא להיות לחוצים. לאחר מכן הוא אומר, הפועל תל אביב מביאה הרבה עזרות, תקפידו על ריווח, תמצאו את המסמצ'ים, אבל העיקר תשחקו רגוע. תודה, בוא נראה מה זה רגוע. 7 שניות להתקפה של מכבי תל אביב. בולדווין באחרות, ריבאונד. סורקין נוגע אחרון. נכון, וזה כדור לו. אדום. עדף לו את הכדור בקריי. בולדווין, כמו שהוא עושה בדקות האלה, לוקח את המשחק על עצמו. בדרך כלל זה שריקה טובה. הפעם לא נשמע. הפועל תל אביב יכולה לחתוך בהפרש עוד קצת. אולי אפילו להשוות. אונואקו, גינת, ג'ורדן מקריי, 4 שניות, מהרים את השלשה, קצר, הריבאונד של בולדווין. התקפה
התקפה שלא התפתחה, נתנו את הכדור לנואקו רחוק מהצד. 3-3-3 לסיום העונה, לסיום הגבר המטורף הזה. בולדווין, זהו בראון מול נואקו. עובר אותו בקלות, משחרר את קולסון לשלוש, זה בחוץ, והריבאונד, אדום, והוא נועק עוד שולח עכשיו את גינת, לאחד על כלום, תומר גינת, עם אדם כזה. גבירותיי ורבותיי, נא להתיישר בכיסאות, אתם יכולים לעמוד על הרגליים, כי הדרבי הזה הוא אש ודמעות עשן, של כדורסל בלבד, כן? כדורסל בלבד, וטוב שכך. בולדווין, מטר מחוץ לקשת, בחוץ, ריבאונד, ברטימור. הפועל תל אביב יכולה להפוך את הקערה, מי היה מאמין? הריצה שלה נמשכת, תוצאת הרבע הזה עם 18-8. ג'ייקובן בראון לשלוש! ג'ייקובן בראון! שם את הפועל תל אביב בפלוס 2. מהפך! בוא נראה לבין במכבי עכשיו, יש את הוובוס לקחת את האחריות על עצמו. בולדווין, סורקין נועל יפה בצבע, מחטיא את הלאב, ואונואקו מנקה. גול כדור, אונואקו משתלט עליו. שמע איזו בצורת של מכבי תל אביב, לא יאומן. עבירות לתת, אין שתי דקות אחרונות של עונה, מתחילות להן עכשיו. מה עושה ג'ייקובן בראון? למקרי, מול בולדווין. פייד אווי ג'אמפ שאט, עקום, ריבאונד קולסון. מכבי מחפשת שוויון ליתרון. זהו לורנזו בראון מול ג'ייקובן. עבירה של ג'ייקובן בראון, שתי זריקות לורנזו בראון, עבירה רביעית. וואו, ג'ייקובן פה משתחרר, וגם בהתקפה שאחרי, לדעתי הפועל צריכה ללכת עכשיו לג'ייקובן לסקרי, ננסה לייצר דברים בכוח. עבירה רביעית לחובתו של ג'ייקובן בראון, אולי הוא יהיה השחקן המצטיין, יש לו 31 נקודות, אולי לורנזו בראון יהיה, תבחרו, קדימה. דימרלין נו קולקשן, עכשיו אנחנו בפרטם. דימרלין, בלי פור דה בול. דלתות פנדור, דלת הפנים המועדפת ביותר בישראל. איך שלא תסובבו את זה, יין בעיר, הקנייה הכי טובה בעיר. יין בעיר. פאסט 75 של קולומביה, סוליה חדשנית עם אחיזת שטח מטורפת, כמו של אזרים. מדייק לורנזו בראון בזריקת העונשין הראשונה שלו, הערב הוא מושלם מן הקו עם 3 מ-3, יש לו עוד אחת בקנה. והיא נכנסת, יש לנו שוויון מוחלט, 100 שניות לסיום העונה הזאת, לסיום המשחק המשוגע הזה. כולם פה על הרגליים, גם אנחנו. דקה וחצי לסיום מעכשיו, לורנזו ג'ייקובן בראון מול פויטרס, אוהב את המסמץ' הזה. מרים עליו שלושה, מחטיא אותה, ריבון של מכבי תל אביב, היה שם בולדווין, וזהו לורנזו בראון. בולדווין לשלוש, בולדווין שם אותה! המהפך עכשיו הוא צהוב! וייל, בולדווין הרביעי, עם שלושת קלאץ'. שתי פעולות גדולות של בולדווין, גם ריבאונד ההגנה שהוא נלחם עליו שם. אין פה פסק זמן, יש פה חילוף, זלמנסון יורד. סייביאר מנפורד נכנס במקומו של פארטימור. 3 הפרש מכבי תל אביב. מה עושים האדומים? נותנים את הכדור לג'ייקובן בראון. נכנסנו לדקה אחרונה של עונה. מקרי לא זורק, מנפורד פנימה לאונואקו, מסתובב יפה ושם 2, מוריד את ההפרש לנקודה אחת בלבד, 50 שניות אחרונות. מכבי רדפה אחרי קלעי ה-3 להשאיר את אונואקו באחד על אחד. עכשיו גם הלחץ ידבר, הכדור אצל וייד בולדווין. מול אונואקו, שם עליו ידיים אונואקו, ומסיים את המשחק, ומסיים את העונה. מכבי חיפשה כל הזמן את החילוף הזה, ולהבדיל מלורנזו בראון קודם, בולדווין רואה את אונואקו ותוקף אותו.
פאקו היה פה על חמישית. פאקו היה על קרני הדילמה, הוא הוריד את קודם את אונוואקו, ובצדק הוריד אותו כדי לשמור אותו, אחר כך הוא הבין שהוא חייב אותו, ועכשיו הוא מאבד אותו גם אם תהיה פה הערכה. פחות מ-40 שניות אחרונות של משחק, של עונה. מכבי תל אביב בפלוס נקודה עם שתי זריקות לווי בולדווין. הערב האיש על 3-8 מן הטווח הזה. 18 נקודות במאזנו, יש גם 8 אסיסטים, אבל עכשיו הוא צריך לקלוע בשביל לתת עוד קצת אוויר לחבורה בצהוב על הפרקט וביציים. שמת ראשונה כמו גדול. ויהיה למכבי תל אביב עוד פוזשן אחרי ההתקפה הבאה של הפועל תל אביב, שמן הסתם יהיה טיים אאוט לפניה עם בולדווין קולע. עוד אחת לווייד בולדווין הרביעי. מדויק. 3 הפרש. הכדור בידיים של מי שהפועל תל אביב רוצה שהכדור יהיה בידיים שלו. אבל הפועל צריך לעשות את הדברים הרבה יותר מהר. עם החדירה של קובן בראון. תומר גינת ל3. בחוץ. הריבון של בולדווין. עכשיו צריכה לבוא איזושהי עבירה. אין עבירה. יש עבירה. בולדווין הולך לקו בידיעה שאחת מתוך שתיים תקרב משמעותית את מכבי תל אביב אל היד. בסוף הפועל קיבלה את הזריקה שהיא רוצה, אבל לא מהשחקן שהיא רוצה. תומר גינת אומנם גלש רשות במשחק של היום, אבל אם מקרה או מנפורד היו שם בפינה, אני מניח שהאחוזים היו יותר גבוהים. הולך אל הקו ווייד בולדווין, לפני חצי דקה תהיה פעמיים. אחת תרחיק את מכבי תל אביב, שני פוזשנים מהפועל. לוקח אוויר בולדווין, מדייק. בסוף הווינר של מכבי זה האיש שהולכים אליו. עוד אחת לווייד בולדווין. השעון מראה לנו 22 שניות פחות שתי עשיריות. בולדווין שם את מכבי תל אביב בפלוס 5. בסקמן של פרנקו, כי צריך לנהל פה את הזמן הזה כמו שצריך. מכבי תל אביב יודעת שהעצירה והיא אלופה. גייס, היי, we are running the special. That's X. That's Jordan. Tomei. Right team. Jamie brings the ball in. Bob right there. Running the special. X. I'm back before Tomei. And for Jordan. Jordan, Kerlin, Pop. Tomei's into the skinner for X. If we got X, good. If not, Tomei. You pop, we are running a handle with JB into Finland for X. Okay? Now, they're gonna stay on 55. They're trying to switch. Let's set the good ones. Steady and slipping. Guys, right in that fashion. That's a challenge, right? Yeah, we bring it from the other side. Guys, Jordan. You get a bucket, you pick up full court. דבר על היופר. המהלך הראשון נועד לשחרר את מנפורד לשלושה עם סקרין לסקרינר, עם חסימה שלו שהוא חוסם במתגלגל החוצה. ההמשך יהיה מסירת כדור לג'קובן בראון. ג'קובן בראון יכניס את הכדור. מי בא לקבל בידו? מנפורד. מרים את השלשה, מנפורד. בחוץ! כדור חוזר, פאטריק אולסון. בורח לו הכדור, והוא הופך אדום. רצה קצת יותר מדי, היה צריך אולי לחבק את הכדור חזק. הקפיץ לעצמו על הרגל והלך הכדור. 13 שניות מפרידות בין מכבי תל אביב לאליפות נוספת. פועל תל אביב חייבת נקודות ומהר.
עם ג'ורדן מקרי, מדויק! מדויק מחוץ לקשת! עבירה מהירה, לורנזו בראון יורד לו הפרש לשתיים. לא רוצה להסתיים העונה הזאת, הפועל תל אביב לא מרימה ידיים, עוד לא זורקת מגבת. אתה יודע, לפעמים המצבים האלה שיש לך קצ'ן שוט מהיר, הופכים להיות יותר קלים, כי שחקן לא חושב, הוא פשוט משחרר את הכדור, וג'ורדן מקרי שלא פגע כל המשחק, מחזיר את הפועל מתחת לפוזשן. 84% עונתי ללורנזו בראון, 4-4 הערב, למספר 4 על הגב, הוא צריך 2. הראשונה של לורנזו בראון, מדויקת וחלקה. עוד אחת על עונה שלמה, על תואר, ללורנזו בראון. מדויק! חילוף במכבי. מנקו נכנס, לורנזו בראון יורד. 94-90, מכבי תל אביב. הפועל חייבת למהר. ג'ייקוב ובראון, 6 שניות, 5 שניות, ג'ייקוב ובראון מרים את השלשה, בחוץ! זהו זה! זהו זה! זהו זה! מכבי תל אביב היא אלופת המדינה לעונת 2022-2023. היא עושה זאת בפעם ה-56 בתולדותיה. 94-90 במשחק השלישי בסדרה, 2-1 בגמר הפלייאוף, ומכבי תל אביב היא שוב אלופת המדינה. בסוף, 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 עם כל הכיור שהיה פה מסביב, איזה סדרה קיבלת. וואו, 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 ואיזה משחק נהדר, ראוי למעמד. פועל תל אביב הייתה שם, רצתה שם, אבל לא יכלה שם. מכבי תל אביב הייתה יותר חדה, יותר מדויקת, יותר מאופסת בדקה וחצי שתיים האחרונות. ותומר גינת בוכה שם, ניגש אל אביב תחתיו לחבק אותו, וזה יפה. גיל בני מתחבק עם לורנזו בראון, גם זה יפה. מנקו עם ג'ורדן מקרי. לא, בין השחקנים, אתה יודע, בין השחקנים היה פה כבוד, והיה פה כבוד של מתחרים שמכירים ונותנים כבוד אחד לשני. הכיור היה ביצים, לא על המגרש. באמת זה יציב. אנחנו עם קפיצה קטנה לאולפן חדשות הספורט לפני שנשוב להיכל. חיבוקים שלו.